כאילו לא מי אני במובן הפילוסופי של מי את, אלא מי אני במובן של מי אתה אליעד. אז אני רוצה להפנות עליך את השאלה בחזרה. לא לשאול אותך מי את, אלא לשאול אותך מה זה משנה לך מי אני בצורך העניין, מה אכפת לך מי אני? לא, אז בוא נלך כן בעניין של... אני התכוונתי למי אתה בהקשר של מה אנחנו מקבלים ממך, יותר בהקשר הזה. מה זה משנה לך? תראי, אני רוצה להגיד לך משהו. אם נגיד לא היית מגיעה לפה, והיית מתקשרת בטלפון, והייתי שואלת, אני שוקלת אם לבוא או לא, מה מדברים, אז הייתי נותן לך תשורות כאלה ואחרות, אבל בהנחה שכבר באת, אז מה זה משנה מה מדברים? מקבלת. מסכימה? כן, כן, כן. אני מסכימה. אני פה, ואני... אז למה באת? רגע, תסתכל. את שאלת אותי מה אני נותן. ומה את רוצה לקבל? מה שבא לך, בכל נושא, אם אין לי, נגיד לך, אין לי במלאי. זה הכל נזמין ומשפחה. נושא של התפתחות רוחנית. אוקיי, בואי נדבר על התפתחות רוחנית. מה, אני באתי לשמוע, אתה תדבר. כן, אנחנו נדבר על זה. את תגידי משהו ואני אחזור אחרייך, ואז יצא לנו דו-שיח מעניין. אוקיי, אז את אומרת שאותך מעניין נושא של התפתחות רוחנית, ומה עוד, נגיד, זה המרכז. מה זה אומר עבורך התפתחות רוחנית? תראי, כי התפתחות רוחנית, אפשר לתת את זה בהמון דרכים, אבל בינם נגיד, רגע, זה לא התפתחות רוחנית. אבל התפתחות רוחנית זה שתי מילים בעצם. התפתחות ורוחנית, להתפתח ברוחניות. אבל להתפתח זה יותר ברור מה זה אומר. כי להתפתח, אנחנו מבינים, להתפתח זה לפתח את הדבר, להגדיל אותו, להעצים אותו, להרחיב אותו. להתפתח זה כאילו ברור, יותר ברור מה הפירוש. השאלה היא מה זה אומר רוחני, רוחניות, מה זה אומר להתפתח ברוחניות. וזה כבר אינדיבידואלי עבורך. מסכימה איתי? כן. אז מה זה אומר עבורך רוחניות? אז מזה אפשר לגזור, מה זה התפתחות רוחנית, ואז אפשר לראות איך אפשר להתפתח רוחנית. מה זה אומר עבורך רוחנית? מה זה עבורך? האמת, פעם לא חשבתי על הגדרות של זה, אבל אני בקטע של איזשהו שינוי בחיים וניסיון להבין דברים בצורה אחרת. אוקיי, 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 אוקיי. אז זאת אומרת ש... אז בואי נגדיר את דוגמה רוחניות. אמרת ניסיון להבין, אמרת, דברים בצורה אחרת. אוקיי, זאת הגדרה מעניינת לרוחניות. אוקיי, איזה עוד הגדרה יכולה להיות? אולי ניסיון להרגיש דברים בצורה אחרת. כאן יכול להיות, נכון? להרגיש, להבין, לחוות. למרות שבניסיון להבין דברים בצורה אחרת, כל צורה תתקבל בברכה, אבל ניסיון להרגיש דברים בצורה אחרת, רצו שזה תהיה צורה יותר טובה. כי אם אתה תיכנס לדיכאון, אני לא יודע אם זה יהיה התפתחות רוחנית. הכל בכוונה להגיע למקומות טובים יותר. כן, אבל אני אומר, בהבנה, זה אין לך כל כך מדד של טוב ורע. להרגשה יש כל כך. נכון. אוקיי, מה זה עוד אומר עבורך רוחניות? מה זה אומר עבור רוחניות? אפשר להתמקד רק בהגדרה הזאת, אם את רוצה, אם לא, בואי נפתח, אז בואי נראה אם יש עוד איזה הגדרה. מה זה אומר עבורך רוחניות? להבין אחרת היקום, להבין שיש יחסי גומלין. יפה, עכשיו שימי לב שבעצם עכשיו את חוזרת על הדבר הראשון, אבל את מסבירה אותו יותר טוב. זאת אומרת, במקום ניסיון להבין דברים בצורה אחרת, את מסבירה איזה דברים. כאילו לא איך מפעילים את השלט של הטלוויזיה יותר טוב, אלא את הדברים היקומיים, הקיומיים. להבין תהליכים אוניברסליים, אתה יודע? בצורה אחרת. אוקיי. מה את אומרת בהגדרה שלך לרוחניות? רוחניות זה משהו שאוהבת מחומר. אני רק נותן כטיפ. אחת הדרכים להבין דברים בצורה אחרת, זה לזה שאומרים את האמת, והאמת היא שהכל סובייקטיבי. לכן, לדוגמה, במקום רוחניות היא, רוחניות עבורי היא. אוקיי? תמיד זה כך. כן, אבל אם אדם אומר את זה, אז הוא מצליח לראות עוד זוויות. אם הוא אומר רוחניות זה, אז זה כאילו... אוקיי. אז מה זה רוחניות עבורך? עבורי זה לא להתעסק בחומר, זה גם התפתחותי, משהו שמפתח את התודעה שלי. אוקיי. מרחיב את התודעה. בלי גבולות. רגע, פיתוח תודעה. כן. אוקיי, ללא גבולות. ללא גבולות. הרחבה
הרחבת אופקים, כאילו הרחבה של המימד, כאילו מימיני, משמאלי, מלפניי, מאחוריי, מלמעלה, מלמטה, שכל הדבר הזה שאני נמצאת בו, הוא מתרחב, הוא הרבה יותר גדול ממה שזה, ולראות את זה. אוקיי. וגם סינכרון, בשבילי רוחניות, עכשיו אני יכולה להגיד לך, זה סוג שאני אוהבת את זה, זה מה שאני מרגישה שיש עוד מישהו אחד איתי, שאני לא לבד. סינכרון מול המציאות, אני מניח. סינכרון מול המציאות, שאני יודעת שאחד עוד אחד הם שתיים, או, אם זה עובד, זה קורה. ועכשיו אני בקטע... אבל הסינכרון מול המציאות זה על ידי ההבנה. גם הבנה וגם עבודה. העבודה מביאה את ההבנה והבנה מביאה את הסינכרון. בדיוק, אני רואה את העבודה ואני רואה את התוצאה של העבודה, ואז אני רואה אישור, יש כלי שוואלה, ככה זה, ככה זה. ויש כזה הרגשה טובה כזה. זאת אומרת, רוחניות זה פיתוח תודעה, ללא גבולות, הרחבת אופקים, סינכרון מול המציאות. מה את אומרת? מה זה עבורי רוחניות? אם את, זה לא חובה, את רוצה, את יכולה להגיד מה שהם אמרו, אני חושבת ההפך, סתם, זה לא שם. לא, לא, בסדר, לא... לא מקצועית בנושא הזה. סתם, תזרקי, מה קופץ לך לראש? לקבל... דברים שאין לי שליטה עליהם, זה מה שהיא אמרה, סוג של סינכרון מול המציאות. אוקיי, לקבל... אבל זה עבורה. כן, כן, עבורה, עבורה. אנחנו עכשיו מדברים על התפתחות רוחנית, מה זה אומר? אוקיי, ואיך עושים את זה? אוקיי. בכל מקרה, אז בוא נראה מה... מה הבנו? קודם כל אני רוצה שתתבוננו בתהליך עצמו, זאת אומרת בתהליך שעשינו עכשיו. היא אמרה, וזה חשוב יותר בקטע הטיפולי, זאת אומרת בקטע של לנתח את התהליך מנקודת מבט טיפולית כמטפלת. עכשיו, בן אדם בא, אומר אני רוצה להתפתח רוחנית. עכשיו, בן אדם יכול להיות בזוגיות, אומר אני רוצה... להרגיש יותר אהבה, לא יודע מה, כל מיני בקשות. עכשיו, מה הדבר הראשון שעשיתי כשאמרת לי אני רוצה להתפתח רוחנית? אז אם הייתי טיפש, הייתי אומר לך, בואי נסביר לך איך להתפתח רוחנית. אבל אני עוד יותר טיפש, אז אני לא מבין מה שאלת. אני שואלת שאלות. אז ניסיתי להבין למה את מתכוונת. למה לי לקפוץ קדימה ולתת תשובות שאולי לא התכוונת להם בכלל? אז אמרתי, בואי נברר למה התכוונת. זאת אומרת, מה שאני מנסה בעצם להעביר מסר, שחלק מהעבודה הנכונה, זה שכשיש לך מטרה, קודם כל תנסה להבין את המטרה של עצמך. כי בלי להבין את המטרה של עצמך, אתה יכול לנסוע ימינה ולדעת שמאלה בכלל. אוקיי? עכשיו, בעצם הדרך למצוא תשובה לשאלה איך להתפתח רוחנית, היא נגזרת של השאלה מהי התפתחות רוחנית. והתפתחות רוחנית, כדי להבין מה זה אומר, זה בעצם צריך להבין מה זה רוחני. ורוחני זה עבור האדם עצמו, כבור כל אחד רוחני, זה משהו אחר, לצורך העניין. אתה מדבר על ערכים, בשפה שלי. כן, מה הערכים שלה, שהיא מזהה אותם עם המילה רוחני. עכשיו זה רק זיהוי, הקוראים לזה רוחני, אבל זה רק שם, יכול לקרוא לזה משהו גם. אבל פה אתה מגלה גם את הערכים של הבן אדם עצמו. את הערכים, תראי, זה כן. את הערכים שהיא מזדהה איתם יותר כרגע. כמו לכל מהם יש את כל הערכים, אבל כרגע יש יותר ערכים ספציפיים. אוקיי, עכשיו בואי איתך. איתי? עוד איתי? בסדר, אוקיי. בואי נזרום איתך. אז מה הבנו? הבנו בעצם שרוחניות, לצורך העניין כולם אומרים את אותו דבר. אוקיי? למרות שזה נשמע שונה, אבל זה אותו דבר. כי המטרה הכללית של כל אדם בעולם זה הרצון להרגיש טוב. כי לא משנה איך נסובב את זה, אתה בסוף רוצה להרגיש טוב. שורה חשבונה רוצים להרגיש. בבת עיניים אתה רוצה להיות מאושר, להרגיש טוב, להיות מאושר, כל הסיפורים האלה, ורצו שזה גם יהיה באמת. כי להרגיש טוב באמת. עכשיו, הדברים האלה, שזה לצורך העניין סינכרון מול המציאות, לקבל דברים שאין שליטה וכו' וכו'. עכשיו, מה שקורה בעצם, ש... הבן אדם מבין, על סמך ניסיונו בכדור הארץ, שככל שהוא מבין יותר את התהליכים, ככה בעצם הוא חווה יותר סינכרון מול המציאות. כי הוא מבין למה זה קורה לי, מה שנקרא. כאילו זה לא סתם קרה לי, אני מבין למה זה קורה לי, איך זה קורה לי, מה החוקיות שזה קורה לי, וכו' וכו'. עד כאן זה נכון? יפה, זאת אומרת,
ריכוז. זאת אומרת שבעצם תתרכזו. זאת אומרת, זה עובד ככה. המטרה הסופית זה שאתה רוצה להיות יותר מאושרת. האמצעי להשגת המטרה הוא באמצעות הבנת תהליכים. ולא סתם תהליכים, לא באמצעות להבין איך מרכיבים שולחן, אלא באמצעות הבנת תהליכים רגשיים, הבנת תהליכים על היקום, על משמעות החיים, כל מיני כאלה. עד כאן זה הגיוני? יפה. אז קודם כל הבנו מה אנחנו מחפשים. אוקיי, אז בואי תגידי לי את מה את הבנת עד כה. מה זה אומר בעצם התפתחות רוחנית לפי מה שהבהרנו עד עכשיו? ככל שנבין את התהליכים ביקום, נהיה ערים להם ונבין את ההקשרים ביניהם, נחווה דברים יותר טובים. נוכל לפעול גם רגע. נחווה יותר התאמה. בסינכרון עם מה שקורה לנו. כן. עכשיו, מה מהות העניין? עכשיו אני רוצה להסביר עוד דבר, אוקיי? תסתכלו, בן אדם נכנס למגרש כדורגל ופתאום הוא בועטים בו, הוא פתאום חוטף כדור. עכשיו מה שקורה, הבן אדם, הוא אומר, רגע, מה בעטו עלי את הכדור? אבל אמרו לו, זה חוקי המשחק, אם אתה עומד במגרש, כדורים זזים בו. עכשיו מה שקורה אצל הבן אדם זה שהוא נמצא בכדור הארץ ואין לו תאום ציפיות מול המציאות. זאת אומרת, הוא עוד לא סגור על עצמו בכלל מה אני אמור לצפות ומה אני לא אמור לצפות. מסכימים? עכשיו, בן אדם יכול להתאכזב רק כשיש לו ציפיות שונות ממה שקורה בפועל. אבל אם לבן אדם הציפיות שלו היו תואמות מראש את מה שקורה, הוא היה לו תאום ציפיות, אז הוא לא יכול להתאכזב, כי הוא מראש ציפה שזה מה שיהיה. עכשיו, מה שבעצם מאמנל את הבן אדם, זה שציפיות שלו לא מתממשות. עכשיו, השאלה היא למה הציפיות של הבן אדם לא מתממשות? כי אין לו תאום ציפיות מול המציאות. ולמה אין לבן אדם תאום ציפיות מול המציאות? כי הוא לא מבין את חוקי המשחק. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד שבן אדם נכנס לזוגיות, נניח, ואחת הסיבות שהוא נכנס לזוגיות וכי הוא רוצה את מושר, וכל הסיפורים בעניינים הידועים, אז פתאום אחרי שהוא מתחיל את בזוגיות, פתאום הוא רואה חסרונות. זאת אומרת, רגע, מה פתאום חסרונות? אבל אני רציתי מושלם. אז הוא מתאכזב, לדוגמה. למה? כי מראש התאום ציפיות שלו שגוי. עכשיו, אני לא אומר, תיקח כל אחד, אני אומר, אבל אם אתה נגיד מראש מצפה למושלם, אז יש לך הבטחה 100% אכזבה. כאילו, אין לך שהוא מושלם. אתה מחפש מושלם, פה זה לא נמצא. מקומות אחרים אולי, במרחב שלנו אין מושלם, לדוגמה. עכשיו, מה זאת אומרת? מה הדוגמה שהבאתי? מה היא בעצם אומרת? או אני רוצה לתת עוד דוגמה, נגיד, בתחום הזוגיות, לדוגמה. נגיד בן אדם שמצפה שזוגיות תספק לו אהבה ללא תנאים, באופן מוחלט. הוא אומר, אני רוצה מהזוגיות להרגיש שאוהבים אותי באופן מוחלט, בלי תנאים. עכשיו, בן זוג יקבל אותי בלי תנאים. אין כזה. זה לא קיים. זה שאתה רוצה זה נחמד, אבל זה לא קיים. עכשיו, ככל שבן אדם יותר רוצה מה שלא קיים, כך הוא מגדיל את הסיכוי להתאכזב. עכשיו, למה בן אדם מתאכזב? כי הציפיות שלו לא נכונות. עכשיו, מה זה בעצם אומר? זה בעצם אומר שככל שבן אדם מבין מראש יותר טוב את חוקי המשחק, בכל רובריקה, כגון לדוגמה, מה הציפיות שלך מהילדים שלך? מה הציפיות שלך מהבריאות שלך? זה גם שקל ציפיות. האם את מצפה להיות תמיד בריאה? האם את מצפה להיות תמיד מאושרת? האם את מצפה שתמיד יהיה לך את כל מה שאת רוצה? האם את מצפה שלא תהיה שואה? אולי את מצפה לא למות? לא יודע, הרבה אנשים מצפים להרבה דברים. שזה בסדר לצפות, אבל רצוי מאוד שתעשה איזה תיאום בין מה שאתה מצפה לבין מה שקיים. אחרת אתה צפוי לחטוף על הראש. עכשיו בעצם לאיפה הגענו? אז בוא נתחיל מההתחלה. בוא כאילו נעשה סינכרון. אוקיי? בוא נסנכרן מה שאמרנו מההתחלה עד עכשיו. בן אדם כדי להיות מאושר, צריך שיהיה לו סוג של תאום ציפיות עם החיים. אם אתה יוצא לרחוב ויש לך תאום ציפיות, נגיד לדוגמה אתה יוצא לרחוב ואתה יודע שאולי ישדדו אותך. אתה מתכונן לזה מראש. אתה לוקח את זה בסיכון. לא, אבל אני לא אשדדו אותך. נגיד אתה משקיע כסף בבורסה, כי ישדדו אותך אתה לא רוצה. ונגיד אתה משקיע כסף בבורסה, אתה יודע מראש שיכול להיות שתאבד את הכסף. אז אם איבדת את הכסף, אז אם באמת ידעת מראש, אז אתה אומר, זה סיכון. זה העלות, נכון?
אבל אם השלט את עצמך ואמרת לא, אני רק ירוויח, אז אתה מתאכזב אחר כך. עכשיו, השאלה נשאלת אם זה בעצם, מכאן אנחנו בעצם עוברים לשאלה, איך בעצם אפשר ליצור תיאום ציפיות מול המציאות. זאת אומרת, איך אתה יכול להגיע למצב שתצפה מה שאתה יכול לצפות ואל תצפה מה שאתה לא אמור לצפות? זאת השאלה. אז מה זה אומר? אז יש פה שני דברים שצריך, או בעצם זה דבר אחד שצריך לעשות אותו, שאם עושים אותו, אז ממילא יהיה תיאום ציפיות מול המציאות. מה זה הדבר הזה לדעתך? אני אשאל את השאלה עוד פעם, מה הדבר שבן אדם יכול סלש צריך לעשות עם עצמו כדי להגיע למצב שיהיה לו תיאום ציפיות מדויק מול המציאות, שהוא לא ירצה את מה שאין ולא יתנגד למה שיש? יש משהו ספציפי, תהליך מאוד ספציפי שבן אדם יכול לעשות אותו. מודעות? לא, מודעות למה? לא, אני אומר שיש תרגיל ספציפי, יש תהליך מסוים שבן אדם יכול לעשות אותו כדי להגיע לסוג של תיאום ציפיות מול המציאות. קודם כל צריך להגיד שהציפיות בקריות. לא, לא, זה לא, זה סיסמה. אבל זה אמיתי. אבל איך עושים? אנחנו רוצים, לא, לא, אני לא, אני תעשי לי, אבל אני לא אמרתי לבן אדם הציפיות בקריות, זה לא נכון. אני רוצה לחדד את המסר, אני לא אומר לך במסר, אל תבוא בציפיות ולא תתאכזב, זה לא המסר. המסר אומר, תצפה להרבה יותר ממה שאתה חושב שאתה מצפה, אבל בתנאי שאתה יכול. מה שאתה יכול תצפה, מה שאתה לא יכול תצפה. להבין עד איפה, את הגבול שלך. דע את האמת על עצמך. לצורך העניין, אם נגיד בן אדם הולך לטיפול רגיל, והוא אומר יש לי חוסר ביטחון עצמי, אז בדרך כלל מלמדים אותו איך שיהיה לו ביטחון עצמי. אז מה שבדרך כלל לא עושים, זה לא אומרים לו בוא נבדוק אם אתה באמת בכלל יכול לעשות את זה. כי אם אתה יכול לעשות את זה, ואתה תדע שאתה יכול לעשות את זה, אז אתה לא תצטרך ביטחון עצמי, כי אם המילה יהיה לך ביטחון עצמי. אם אתה יודע שאתה יכול, אז אין מצב שלא יהיה לך ביטחון עצמי. החוסר ביטחון שאתה לא יודע. בדיוק, בדיוק. זאת אומרת שבן אדם שבא אליי, נגיד, אומר לי שיש לו חוסר ביטחון עצמי למשהו. אני לא דוחף לו לראש, כן, אתה תצליח, זה סתם קשקושים. אני אומר, בוא נבדוק מה האמת. אם אתה תשתכנע שאתה יכול, יהיה לך ביטחון עצמי, אם לא תשתכנע, לא יהיה לך. זה לא משנה, אתה לא צריך ביטחון עצמי, צריך לדעת מה האמת. יפה. אז אני אומר עוד פעם, אני לא מנסה להעביר מסר שאל תצפה. אני מנסה להעביר מסר שתצפה את מה שאתה יכול. אני, יש לי ספר שאיך קוראים לו? להיות אלוהים. מבחינתי, אחת הציפיות שלך זה להיות אלוהים. אבל אל תצפה, נגיד, לזה שהשכן שלך אהב אותך, זה יותר מסובך. למרות שזה לא כל כך נכון, אבל אני אומר, כאילו בעיקרון מבחינתי, אם אתה יכול, אפילו להיות אלוהים אתה יכול. כן, בדיוק. אבל אתה צריך לדעת את גבולותיך, מה כן, מה לא. לא, תתחזי בעצמך בעיקר כרגע. אוקיי, עכשיו, אז אני שואל שאלה, מה בן אדם צריך לעשות לדעתך כדי שהציפיות שלו מול המציאות יהיו מתואמות? קודם כל להבין מה הוא רוצה בכלל. יפה. קודם כל, לבדוק מה הם הציפיות, מה אני מצפה. אני מצפה. שלב ראשון, לבדוק מה אני מצפה. מה אני מצפה ממה? המציאות. מול מי רוצים לעשות תיאום ציפיות? מול המציאות. רוצים גם מול אנשים, אבל זה אומר. לא, אבל מול אנשים זה חלק ממה שאני רוצה מציאות. אני רוצה במציאות שיהיה לי טוב מול אנשים, אבל זה עדיין כאילו מה אני רוצה מהחיים באופן כללי. אוקיי, אז מה אני מצפה מהמציאות? ומה אחר כך בודקים? האם באמת זה אפשרי בכלל? יפה. אוקיי, עכשיו בואי נשאל שאלה. עכשיו, אוקיי, זאת אומרת, שלב א', מה אני מצפה, או במילים אחרות מה אני רוצה, שלב שני, האם זה אפשרי? אני רוצה 100%, האם זה אפשרי? אי אפשר, תהיה אלוהים, תסתדר. אוקיי, האם זה אפשרי? עכשיו בואי נשאל שאלה, שבן אדם יושב עם עצמו ושואל עצמו מה אני מצפה מהמציאות, אוקיי? איזה תשובות הגיוניות יכולות להיות לשאלה הזאת? כי אני בטוח שאם אני אשאל מה אתה מצפה מהמציאות, כל אחד יביא תשובות אחרות, נכון? הגיוני? יהיו תשובות מגוונות. מה את מצפה מהמציאות? שתתאים אותה את עצמה אליי. זאת אומרת שתתעצב לעבוד בשבע בבוקר ושתשמח היא מקבלת החלטות שתעדכן אותך. כן, בדיוק. זה פנטזיה, מותר לי לצפות. נכון. האם זה אפשרי? נכון, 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 נכון.
אבל אם זה לא אפשרי, ואת מצפה, אז זה בטוח סבל נוראי. סבל נוראי, יודע. כן, זאת אומרת, אוקיי, עכשיו תסתכלו. עכשיו תסתכלו טוב טוב, תראו. היא נתנה לי לצורך העניין תשובה טובה. מה זאת אומרת תשובה טובה? אני אסביר מה זה תשובה לא טובה, מה זה תשובה טובה. אם הייתי שואל מישהו, מה אתה מצפה מהמציאות? אני מצפה להיות בריא, אני מצפה את זה. זה נקרא מה אתה מצפה מהמציאות, כי זה נקרא צורות, זה לא מהות. זה לא מהות הציפייה שלך למציאות, זה הצורה שבה אתה רוצה שהמציאות תמלא את הציפיות שלך. אבל זה לא מה שאתה מצפה, אתה לא מצפה להיות בריא, אתה מצפה למשהו אחר שיצא לך משתה בריא. אתה לא מצפה לזה שיהיה לך, אתה מצפה להשיג משהו אחר מזה שיהיה לך. עכשיו, היא נתנה לי תשובה מהותית. אני רוצה שהמציאות תתאים את עצמה אליי. אוקיי, זו תשובה מהותית. לא, אבל אני רוצה לחדד פה טוב טוב. כשבן אדם יושב עם מצב ושואל עצמו, מה אני מצפה מהמציאות? אם התשובות שקופצות לו זה תשובות, אני מצפה להתחתן, מצפה זה, מצפה זה, זה תשובות שהן חיצוניות, הן לא שורש העניין. והדרך להגיע לשורש, למה שהיא ענתה, זה על ידי שבן אדם שואל עצמו, למה אני מצפה למה שאני מצפה? אוקיי? ובואי ניקח את התשובה שלך, את למה את מצפה המציאות? יש משהו שאתה מצפה? כי אם את לא מצפה לשום דבר, אם את לא מצפה לשום דבר, גם אי אפשר... לא רק שאין עזבות. קודם כל, אם את לא מצפה לשום דבר, מה לא תקבלי? לא צריכה לקבלי, לא מצפה. כאילו, אם לא תלך לקבל, אם לא תהיה נכה, לא תקבל קצבה. אז אני לא נכה, לא צריך קצבה. לא יהיה לי כיסא גלגלים, אני לא רוצה כיסא גלגלים. וגם לא יהיה לך אכזבות. אבל אם אין לך ציפיות, לא רק שאין לך אכזבות, אתה גם חווה סוג של הרמוניה, של 100%. כי אני אחדד פה משהו מאוד מעניין. כדי להיות שבע רצון, כדי להיות מאושר, אתה צריך להיות בדיכאון קצת לפחות. לא, אני רוצה להסביר את זה. אני רוצה להסביר את זה. כדי שבן אדם יהיה מאושר ממשהו, הוא צריך להרגיש שהוא רעב לדבר הזה. כדי שבן אדם יהיה שמח מזוגיות נגיד, הוא צריך לחוש את החיסרון מזה שאין לו זוגיות. ככל שיותר בדיכאון, יותר מאושר? לא. ככל שהוא חווה יותר... לא. אז זה? ככל שיש לו קונטרסט בין מה שיש לבין מה שהוא רוצה. זאת אומרת, אם יש לו מיליון, והוא רוצה את המיליון בעוצמה מיליון, אז הוא שמח. אבל אם יש לו מיליון, והוא רוצה את המיליון בעוצמה 100, שמח פחות. אם יש לו מיליון, בכלל לא רוצה את המיליון, בכלל רוצה 100 מיליון, אז בכלל זה לא נותן לשום דבר. אם יש לו מיליון, הוא מעדיף שלא יהיה לו את זה, כי הולכים להרוג אותו בגלל שיש לו את המיליון, אז בכלל הוא מדוכא. זאת אומרת, שכדי להיות מאושר, וזה משהו מאוד חשוב, כדי להיות מאושר, אתה צריך לחוות זיכרון בתודעה של סבל. מה שזה בעצם אומר, שאם לא תהיה לך שום ציפייה, אז אתה תהיה 100% מאושר, כי אתה 0% סבל. אבל מצד שני, אתה לא יודע שאתה מאושר. עכשיו אתה יודע? אם בן אדם מגיע למצב שכל מה שהוא רוצה מתקיים, הוא לא יודע שטוב לו. הוא לא יודע שטוב לו. עכשיו, אם בן אדם מגיע למצב שכל מה שהוא רוצה יש, אבל זה לא שהוא מבקש ויש, אלא עוד לפני שהוא מבקש יש. וזה לא שלפני שהוא מבקש יש, זה תוך כדי שהוא מבקש, זה לא שלפני, זה גם לא מקדים, כאילו תוך כדי שהוא רוצה יש. כשהוא רוצה זה קורה. ב-100%, אז הוא יכול להיות להרגיש רע. אם מישהו, כל מה שהוא רוצה, זה קורה תוך כדי שהוא רוצה, הוא יכול להרגיש רע? לא. לא, אבל אז מה הוא מרגיש? טוב. עכשיו נעשה להפוך. אם מישהו, כל מה שהוא רוצה, זה קורה תוך כדי שהוא רוצה, הוא יכול להרגיש טוב? גם לא. תבדקי למה לא. בוא נחשוב. כן, לא בזיק אבון את ה... את מבינה את הקטע? זאת אומרת שאם יהיה לך את כל מה שאת רוצה, לא יצא לך מלשום דבר. מבינה את העניין? כאילו, אתה כל בוקר קם, ומתאמץ, אומר, אני חייב שיהיה לי כמה שיותר על מה שאני רוצה, מתוך שאיפה שכל מה שאני רוצה יהיה לי. אבל ברגע שתקבל את כל מה... ואתה לא באמת רוצה שיהיה לך את כל מה שאתה רוצה, כי אם יהיה לך את כל מה שאתה רוצה, כבר אין לזה משמעות עבורך. שזאת אומרת שבעצם כדי להיות מאושר, אתה בעצם רוצה לסבול. אתה כאילו צריך לבדוק שאתה אף פעם אין לך את כל מה שאתה רוצה, כדי שתוכל ליהנות ממה שיש לך. מה את הבנת? זה הגיוני, אבל זה די מדכא מצד שני, כי אתה אומר מה, אי אפשר גם שיהיה לי הכל וגם שיהיה לי טוב?
חייבים לדפוק אותי מאיפשהו. לא, בהיגיון אי אפשר. כן, אבל לחוות את האם זה מה לחוות סבל. לא, בשביל להעריך את הטוב. נכון, אבל יש פה יותר מזה, אבל יש פה יותר מזה, שכדי לחוות, גם כדי להעריך את היש, השאלה גם כמה אתה מעריך אותו. אם אתה רוצה ממש ללנות מהרוחה, אל תאכל מהבוקר. אם אתה רוצה עוד יותר ללנות מהרוחה, אל תאכל שבוע. אבל אז את השבוע צריך להעריך את עצמך. נכון, לא, רגע, רגע, אבל שתבינו, זאת אומרת שהבנה בעצם משלם בסבל תמורת הנאה. זאת אומרת, כאילו אתה ממש משלם. כי אין שום אפשרות בעולם שבן אדם יהנה מביחד נגיד, בלי שהוא יסבול מלבד. תלוי בעוצמה, עוד פעם, תלוי בעוצמה. אבל אם בן אדם נגיד הולך לדוגמה, נגיד לקורס שמלמד אותו איך להשתחרר מרצונות גשמיים, אז נגיד הוא לומד לא ליהנות, שהוא לא צריך כסף לדוגמה, אז הוא גם לא יכול ליהנות מכסף. אם הוא לא יכול ליהנות מכסף, אז הוא גם לא יכול ללכת לעבוד בבוקר, כי הוא לא נהנה לעבוד, כי הוא לא רוצה את הכסף. למרות שאם הוא בכלל לא, אז גם לא ידעת לו בעד. אני רגע מנסה להסביר פה מסר, אני מנסה להעביר מסר. רוב האנשים ברחוב לא התבוננו אף פעם בנושא הזה. אם עכשיו אני שואל בן אדם למטה, מה אתה רוצה? אני אומר לו, תביא לי רשימה, הוא מביא לי רשימה. אני אומר לו, אתה רוצה שאני אביא לך את כל מה שאתה רוצה? מה? לא, בלי מה. 99.9% מהאנשים יגידו, כן, אתה מסוגל, עכשיו תביא לי כל מה שאני רוצה. אבל הוא לא קולט מה יקרה אם הוא יקבל את כל מה שהוא רוצה. כי אם הוא יקבל את כל מה שהוא רוצה, אז זה בעצם כמו שהבאתי לו רוח. כאילו, מה אתה עושה עם זה? לא נתן לך שום דבר. אם אין לו כלום, אז הוא ייהנה מזה מאוד מאוד. מחר הוא ייהנה. לא, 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 רגע, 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 ריכוז, ריכוז. אבל אם אין לו כלום, אז הוא לא סובל. אבל ליהנות כדי לחוש הנאה, אתה צריך להרגיש שמשהו חסר לך. אתה לא יכול ליהנות בלי שאתה מרגיש שמשהו חסר לך. זה מה שאני אומר, אם אתה עושה רשימה ואני יודע שאין לי שום דבר מהרשימה הזאת, אני אהנה ממנה מאוד. עוד פעם, תסביר. אתה אומר שאתה יורד למטה ואתה נותן רשימה לבן אדם כל מה שהוא רוצה ואתה מביא לו את זה מחר בבוקר. כן. אם אין לי את הרשימה הזאת, אם חסרה לי הרשימה הזאת, אז אני אהנה ממנה מאוד. לא אמרתי לך. מה זאת אומרת אם אין לך את הרשימה? אין לי את הרשימה שביקשתי ממך. אוקיי. לא, אתה לא תהנה מזה שאין לך, אתה תהנה ממה שיש לך מהרשימה. לא, ממה שיהיה לי מהרשימה, ברור, זה התשובה. אבל זה רק בזכות זה שיש חלק מהדברים שאין לך. תאר לעצמי שאני מבקש את כל מה שאין לי. כן, אבל אני אומר שתדע לך שאם אתה תקבל את כל מה שאתה רוצה, אתה לא תוכל ליהנות משום דבר. מה שקיבלת. אתה צריך, אם אתה מביא רשימה, ואני אומר לך, ולמה אתה רוצה שאני אביא לך את כל מה שאתה רוצה? אתה אומר, מה זאת אומרת? אני אביא לי כל מה שאני רוצה, אני אהיה מאושר ב-100%. ואתה כמה תשמח, לא מה אתה אומר עד כמה נשמח, אני ארקוד בבוקר עד הערב. אבל כדי לאפשר לך לרקוד בבוקר עד הערב, אני צריך אחד מהדברים מהרשימה לקחת לך אותו, וכמה שאתה רוצה אותו לא לתת לך אותו, כי אחרי אתה לא תוכל ללמד ממה שקיבלת. אם אני אתן לך הכל ב-100%, אני סוגר לך את כל הטראומות, את כל התסכולים, את כל הפחדים, אם אני פותח לך את כל הבעיות, אתה כבר כאילו אומר מה יש לי, אני לא כאילו, מה זה נתן לי בכלל, אני לא אומר, לא, מה כאילו, אין לזה משמעות עבורי. מה שזה בעצם אומר, מה את יודעת? כי זה דבר שבן אדם לא חושב עליו. זה לא לוקח את זה בחשבון את הנושא הזה. שבעצם כדי שאני אהיה מאושר, אני צריך לשלם בסבל. וכשבן אדם אומר, דוגמה, נגיד הוא נכנס, כמו הבת שלה מתחתנת, אוקיי? בן אדם שאומר, אני עכשיו רוצה להיכנס לזוגיות שיהיה לי טוב, נגיד, אתה צריך לדעת שכמה שאתה יותר פונה על זה שזוגיות עשה לך טוב, אתה תסבול בשלב כזה או אחר, מהתלות הרגשית שנוצרה בזוגיות. אחרת לא יהיה לך טוב מהתלות הרגשית. כאילו אין אפשרות ליהנות בלי תלות, בלי התלות. כאילו, ותלות זה רע. למה? כי הבת שלה נגיד תהנה פי 100 כשהיא תהיה עם בעלה, בתנאי שהיא גם תפחד פי 100 כשהוא יוצא מהבית. ככה זה עובד. אי אפשר. זה אחד מול אחד. אם את לא מפחדת שהוא יוצא מהבית, את פחות נהנת שהוא מגיע. קיצור, צריך תמיד את הקצוות. אבל זה אחד מול אחד. עכשיו, השאלה כמה אתה מוכן לשלם. אתה מוכן לשלם? זה הסיפור. אוקיי, תגידי מה את מבינה. אם את לא מפחדת שהוא יוצא מהבית. אני אומר, את רוצה לשמוח יותר כשהוא מגיע הביתה? את צריכה לפחד יותר כשהוא יוצא מהבית. כאילו, אם כשהוא יוצא מהבית היא לא מפחדת לאבד אותו, אז היא גם לא כל כך משמח אותה שהוא חוזר הביתה. נכון.
זאת אומרת שהיא כל פעם תשלם. זאת אומרת שכדי ליהנות היא חייבת לשלם בהפך. היא צריך שיהיה לה חיסרון, כי בלי חיסרון אין יתרון. זאת אומרת שתמיד בשביל שיהיה לנו טוב או שנהנה, מוכרח להיות גם ההפך של זה. לא, אני אחדד. כדי שיהיה כרצונך, צריך שיהיה כרצונך. זאת אומרת, כדי שיהיה לי את מה שאני רוצה, צריך שיהיה לי את מה שאני רוצה. כדי שאני אהנה מזה שיש לי את מה שאני רוצה, בשביל זה אני צריך שיהיה לי סבל כלשהו כדי שהשני ימלא לי אותו, כי אם אין לי רק כוס ריקה אי אפשר למלא, אתה רוצה מילוי, צריך לרוקע. זה מה שמקיש על ילדים עם גבולות, חינוך ילדים למשל. זה נכון בכל תחום, בכל עניין. אתה נותן את הכל לחינוך, אתה מפנק אותו. אז הוא לא מעריך אותך. הוא לא מעריך אותך. נכון, ולא רק שהוא לא מעריך, אני לא מבין מזלזל. הוא אומר, מה נתת? לא נתת לי שום דבר. אז אתה לוקח לו, ואז הוא כבר חושב שזה מחויב, ואז הוא מתחיל לעשות נורמה. מה אתה רוצה, מה רצית להגיד? לא, מה שאמרת פה זה הגיוני, זה מצד השכל. אבל... אתה מכיר תיאוריה אחרת? לא, מצד השכל, זה נכון. מה זה מצד השכל? כאילו, הגיוני, זה נכון, השאלה... גם רגשית, למה הגיוני? גם רגשית? ברגש, כדי לחוות שיש לי, אני צריך לחוות את האלי. את הזיכרון של האלי, אה? יש, לא, בוא נסביר את הגיוני. יש, זה ביחס לאין. יש. זה ביחס לאין. ריכוז. ריכוז. יש, זה ביחס לאין. אם מישהו נותן לך, אתה רוצה ליהנות מזה שיש לך, אתה צריך בעצם להרגיש את האין לי. את האני רוצה את זה. כי אם אתה לא מרגיש את האין לי, אני רוצה. מה זה אני רוצה? אני חסר את זה. אני רוצה משהו, פירושו זה חסר לי. רוצה שווה חסר. אוקיי? אני רוצה, פירושו חסר לי משהו, פירושו אין לי. זאת אומרת שאם אני רוצה ליהנות ממשהו, נגיד אני רוצה לתמור ביה, צריך להרגיש שהיא חסרה לי. אין אפשרות ליהנות בלי שתרגיש שחסר, זאת אומרת כדי לחוות את היש, אתה צריך לחוות את האין. בלי אין, אין יש, בלי יש אין. הבעיה משולבת. אה? הבעיה משולבת. עכשיו נעשה את זה הפוך. אם לדוגמה בן אדם נגיד חולה, אז יש לו מחלה והוא רוצה להיות בלי המחלה. הוא רוצה מהיש לעבור לאין. יש לי מחלה, אני רוצה להיות עם אין מחלה. עכשיו, כדי ליהנות מאין מחלה, אני צריך לסבול מיש מחלה. זאת אומרת, אם אני לא סובל מיש מחלה, אז אני לא יכול ליהנות מאין מחלה. עכשיו, מה שזה בעצם אומר, שעוד פעם, הכל יכול להיות מה שאתה רוצה, אבל אם אתה רוצה ליהנות ממה שיש לך, אתה חייב לסבול, גם כן. ואם ככל שאתה רוצה ליהנות יותר, אתה גם צריך להיות מוכן לסבול יותר. זה הגיוני עד כאן? עכשיו זה מלחיץ מהיבט מסוים, כי בן אדם אחר לא תכנן, אומר, מה זאת אומרת? חשבתי שיש איזו אופציה לקבל הכל בלי לסבול. אין אופציה. אז מה עושה בן אדם המתחכם? בן אדם המתחכם אומר, אין בעיה. אני אכין לך רשימה של 100 דברים שאני רוצה, מתוכם אני אבטר על 3, כמה צריך לוותר? 3? אין מה, אני אוותר, אני אבחר מה לוותר 3, כדי שאני אוכל ליהנות מה-97 אחרים. נכון, זה מה שמתחכם אומר. אומר, אין בה, אני אכין את הרשימה מה אני רוצה, ואני אגיד לך מראש, אוקיי, 3 סעיפים אלה, אני מוכן לוותר עליהם, בשביל שאני אוכל ליהנות מה-97 אחרים, נכון? אבל זה גם כן לא, רגע, גם כן זה? מה, אתה יודע? זה סוג שם אומר, אין בעיה, אני אכין את הרשימה, ואני אגיד מה אני רוצה שיהיה לי ומה אני רוצה. שזה לא ילך, כי שהשלושה האלה הם לא חשובים לו, בשביל להגיד את החסר. בדיוק. כי אם אנחנו נשאל אותך... מבטרים, אז... זאת אומרת שאת יגידו לך ככה, תקשיב, תבחר 3 שאתה מוכן לוותר עליהם, ומה שיעשו, ו3 שאתה לא מוכן לוותר עליהם... ונהפוך את זה, ונראה. ואז אתה תוכל לנות מהם קצת. לא בהכרח שיקחו לך את כל 3, אבל אם אתה מוכן לוותר עליהם, אז זאת אומרת שמחויב המציאות שכדי שיהיה כרצונך, חייב שיהיה נגד רצונך. עכשיו אני אומר, אבל מה, אי אפשר שיהיה נגד רצוני במה שאני רוצה? לא, אבל אם זה מה שאתה רוצה, זה כבר לא נגד רצונך. אז אתה חייב שיהיה נגד רצונך כדי ליהנות מכך שיש דברים שהם כרצונך. מה את אומרת? חשבת על זה פעם? עכשיו, זה הקטע של התיאום ציפיות. עכשיו, זה הקטע של תיאום ציפיות. עכשיו, פה הסיפור נהיה עוד יותר מורכב קצת. למה? אוקיי, אז למה אני צריכה לצפות?
שהכל יהיה מה שאני רוצה, גם זה לא בסדר, שיהיה מה שאני לא רוצה, אז מה עשינו בזה? מה, אני צריכה לרצות להרגיש רע? וחוץ מזה, אם בן אדם ירצה, אם בן אדם יגיד, אז לא אכפת לי שזה נגד רצוני, אז זה גם כן כבר כרצונו, זה גם לא יצא לו שום דבר. יש פה עוד קטע שעכשיו בן אדם יכול להגיד, אוקיי, הבנתי את הפרינציפ, אז מעכשיו הבנתי שאני צריך לרצות גם את זה שקוראים דברים נגד רצוני. אוקיי, אבל אז לא נכנס... אבל אז עוד לא נכנס לפרדוקס, כי אם אתה רוצה את זה שהרע לך, גם אז אתה כבר לא נהנה מזה שטוב לך. זאת אומרת, בן אדם אומר, הבנתי שכדי שיהיה לי טוב, אני צריך גם לסבול. אין בעיה, אז מעכשיו, אני גם מוכן לסבול. אבל אם אתה גם מוכן לסבול, אז אתה כבר לא סובל, אז אתה עוד פעם לא יכול ליהנות. זאת אומרת, כדי ליהנות, אתה חייב לשכנע את עצמך שיש דברים שאתה לא רוצה אותם, כדי לסבול מהם, ורק ככה תוכל ליהנות ממה שאתה רוצה. בן אדם לא נעזור על משפט לפניך, בן אדם אגיד, אוקיי, הבנתי מהשיחה הזאת שכדי ליהנות אני חייב גם לסבול. אז הוא אומר, אין בעיה, אז מה עכשיו שאני אקום בבוקר, כל פעם שאני אסבול, אני אקבל את זה באהבה, כי אני אגיד שאני בוקר, אבל אני נהנה במקום אחר. אבל זה גם כן לא טוב. למה זה גם כן לא טוב? כי אם כל פעם שאתה סובל אתה תקבל את זה באהבה, אתה גם כן תפסיק ליהנות עכשיו. כי אם הכל אתה מקבל באהבה, גם אז כבר אין משמעות לזה שאתה נהנה. זאת אומרת שכדי ליהנות, אתה בעצם צריך לגרום לעצמך באופן מודע לסבול. כדי ליהנות ממשהו, אתה צריך להמליל את עצמך במשהו אחר, באופן מודע. אתה צריך, עכשיו זה לא רק להרביץ לעצמך ומיד לשים פלסטר, אתה צריך להרביץ לעצמך ולתת לדמיין. אם אתה מיד שם פלסטר, אז אתה כבר לא באמת דיממת, זה לא עושה, זה עד עכשיו, לא. צריך להרביץ, אבל מעל הרף. כאילו, תבדוק כמה, כאילו, תתחיל להרביץ, ברגע שמתחיל לכאוב, עכשיו צריך להמשיך עוד כמה. אי אפשר, עד כמה אתה רוצה ליהנות, עוד פי 100, תרביץ פי 100 יותר זה. אין פתרון. אני חושב שמתחיל לעבודה. לפעמים אנשים הולכים לעבודה, כאילו, מרגישים בסוג של צמצום, ואז יש חופש, אז נהנים מהחופש. נכון, אבל אז שהם חוזרים לעבודה, אז נהיה יותר גרוע. עכשיו זה מוביל לעוד מקום. מה זה בעצם מוביל כל השיחה הזאת? השיחה הזאת בעצם מסבירה גם כן איך בן אדם יכול לא להרגיש רע בכלל. איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא לא מרגיש רע בכלל? אם הוא מוכן לוותר על כל הטוב שהוא מרגיש, אז הוא גם לא מרגיש רע בכלל. הרי ברגע שבן אדם מרגיש רע ממשהו, לדוגמה, מה בן אדם יכול להרגיש רע, נגיד? מזה ש... תמציא? שדברים לא מתקדמים. לא, דוגמה, נגיד. שהוא חולה? שהוא חולה, נגיד, בן אדם מרגיש רע מזה שהוא חולה. אוקיי. עכשיו, נגיד בן אדם מרגיש רע מזה שהוא חולה, והוא בא אליי, אומר לי, אני חולה ואני מרגיש רע. אוקיי, מה אתה רוצה? לא רוצה להרגיש רע. ולא רוצה להיות חולה. אוקיי. אתה יכול לא להיות חולה? בדרך כלל הוא לא יכול, כי אם הוא יכול, אני לוקח את התרופה. אומר לי לו, אני חולה כרוני. נגיד בן אדם שהוא סובל נגיד מה? מה הוא סובל? איזה מחלה סופנית נגיד. לא מחלה סופנית. לא, אה? לא, היה מישהו נגיד שהוא חולה פרקינסון לדוגמה, אוקיי? אין מחלה, אין תרופה לזה עכשיו, אין מחלה בלי תרופה, לא יודע. מחלה כלשהי בלי תרופה. עכשיו, בכל מקרה, הוא אומר, אני רוצה, אין פתרון למחלה, אבל אני לא רוצה לסבול במחלה. עכשיו, איך אפשר לגרום לו לא לסבול במחלה? על ידי שאומרים לו, בוא נבדוק איזה עושר המחלה מביאה לך בהפך שלה, ואם אתה תהיה מוכן לוותר על העושר שהמחלה מביאה לך, אז גם הסבל שהמחלה מביאה לך גם הוא יעלם. לדוגמה, ואני כן אתן דוגמה של חולה סופני, נגיד בן אדם שהוא חולה סופני, והוא סובל מזה שהוא הולך למות, והוא לא רוצה לסבול מזה שהוא הולך למות. עכשיו בוא תתרגשו טוב טוב. ככל שאתה סובל מזה יותר שאתה הולך למות, ככה אתה נהנה יותר מכל רגע שאתה חי. מכל רגע שאתה חי. ככל שאתה יותר לא רוצה למות, ככה אתה מפיק יותר הנאה מכל בוקר שאתה רואה את השמש. זאת אומרת שאם אתה לא רוצה לסבול מזה שאתה הולך למות, לא, אתה צריך לוותר על ההנאה שנובעת לך מזה שאתה חי. זה גם הגיוני, כי אם אני כבר מוותר על ההנאה שאני חי, אז מה אכפת לי למות? זה לא אומר שאני קופץ, אבל זה אומר שאני לא מפחד למות. מה שקורה, קורה. עוד פעם, בוא ניקח לדוגמה הקודמת. יש לי קצת פרדוקס הבא. אוקיי. לפני הפרדוקס, מה הבנת? כי בדרך כלל פרדוקס נובע מחוסר הבנה. לא,
אז מה הבנת? כן, כן. לא, אז תגידי מה הבנת, ואחר כך את הפרדוקס. שבשביל למנוע את הסבל, אני לא אמור ליהנות מזה שאני עדיין חי. לא, קודם כל, זה לא רע לסבול, כי בתמורה אתה מקבל גם הנאה. קודם כל, כעיקרון, תעשו מה עכשיו. אם אתה לא רוצה לסבול, אומר, תקשיב, אני לא רוצה לסבול, ואין לי מושג, תשחרר אותי מזה. לא אכפת לי מה העלות, אני משלם. אוקיי, אז אתה אומר, תוותר על הענה. נכון. שאתה קם בבוקר ואתה עדיין חי. שאלה, איך עושים את זה? בדיוק. אז אני אסביר. לא, השאלה, לא, יש לי עוד שאלה לפני זה. כי אם אתה בסבל כל כך גדול, לא בטוח שאתה קם בבוקר ויש לך ענה מזה שאתה חי. לא, לא, עוד פעם, עוד פעם. אם הוא מבקש שאתה עכשיו למות, אז הוא גם לא סובל מזה שהוא הולך למות. לא, לא, אני לא דיבר, את מבינה? תגידי טוב טוב, אני הבאתי מקרה ספציפי שבן אדם סובל מזה שהוא הולך למות. אני סובל מזה שאני הולך למות, פירושו, אני לא רוצה למות, פירושו, אני רוצה לחיות, פירושו, אני נהנה מכל רגע שאני חי. אוקיי, כי אני חסיד כמו... שהוא רוצה? לא רוצה לסבול. מה? לא, שאני לא רוצה לסבול. כן, לא, זה מקרה אחר. אני אומר בעיקרון, בן אדם שאומר אני לא רוצה להיות רעב, זה אומר שהוא נהנה יותר מכל אוכל. זה אין... זה אחד מול אחד. אז אני צריכה לוותר על העלאה מהאופק? תקראתי טוב טוב. זה לא אני צריכה, זה אני יכולה. למה אני יכולה? כי את לא צריכה כלום. ולסבול זה בסדר דמור, אוקיי? אם את רוצה להשתחרר מהסבל, את יכולה לבדוק איזה עושר הוא מביא לך במילוי. דוגמה, נגיד בן אדם שסובל מה... מה הוא סובל? לאיזה מטרה? לא, סתם דוגמה, נגיד בן אדם שסובל ממשהו. מזה ש... תמציא הרע בן אדם סובל מיתושים סתם סתם קיץ יתושים נכון אוקיי, תראה, אני סובל מיתושים אלא אני לא יודע מה לעשות אוקיי, בהנחה שהיתושים אין להם פתרון שהוא חייב לשלם מיתושים בוא נניח לו, כי אמא, יש יתושים, סגור את החלון אוקיי, בהנחה שחייב יתושים ואני חייבים להישאר ביחד סובל, מציקים לי, מה עושים? לא ישנים. אני סובל, אני חייב פתרון. אוקיי, בוא נבדוק. אתה סובל מהיתושים? אוקיי, זה בעצם אומר, מה זה אומר אני סובל מהיתושים? זאת אומרת, אני לא רוצה את היתושים. עכשיו, אני לא רוצה את היתושים, פירושו, אני רוצה בלי היתושים. עכשיו, אתה 24 שעות עם היתושים? לא, יש לך לפעמים שאתה בלי היתושים. או שאתה מדמיין אפילו שאתה בלי היתושים. עכשיו, זאת אומרת שככל שאתה יותר סובל מזה שיש היתושים, כך אתה בעצם נהנה יותר כשאין יתושים. עד כאן זה הגיוני. עכשיו, אם אתה לא רוצה לסבול מהיתושים, אתה צריך לוותר על ההנאה שאתה נהנה כשאין יתושים. זאת אומרת, אם אתה לא רוצה לסבול ממשהו, אתה צריך לוותר על הטוב שיוצא לך כשאין לך את אותו דבר רע. אם רע לך ממשהו, עכשיו, הוא לא תמיד הרי קיים. כל דבר שרע לך, יש מצבים שאין לך אותו. אם אתה רוצה לא לסבול כשיש לך בעיה, אתה צריך לוותר על ההנאה שיש לך כשיש לך את הבעיה. הבנו את זה? אבל השאלה היא, אבל איך אני יכול לוותר על ההנאה? אתה מדבר לוותר על הנאה מהחופש שאין לי תושים. נכון, כן, בדיוק. אבל איך אני יכול לוותר על ההנאה? איך אני יכול לוותר על ההנאה? עכשיו אני אסביר לכם. עכשיו פה עושים טריק והפוך על הפוך. אתה לא יכול לברך על ההנאה הזאת? אתה לא יכול לברך על ההנאה? ככל שאתה יותר תהנה כשהתושים הולכים, ככה יותר לסבול כשהם מגיעים. לדוגמה, בואי ניקח את הבת שלך לדוגמה. בת שלי? כן, מה אכפת, נדבר עליה. נגיד שיום אחד היא תתקשר ותגיד לך, תקשיבי, אני בחרדות נטישה, אני כל פעם שהוא יוצא מהבית, אני מחכה, אם הוא יגיע קודם או האמבולנס. סימן שאני אבין שהיא הילדה שלי במצב מצוין. לא, כן. איך אני אגיד לך, רגע, לא? כשהוא חוזר, היא במצב מצוין. כשהוא חוזר, אז אני אומרת, יופי, סבבה. לא, לא, אבל בהנחה שהיא אומרת לך, תקשיבי, אני חייבת פתרון. מלאכה שמרת לך תקשיב, אני חייב לפתרון. אני אספר על הסיפור הזה. אז הפתרון זה, תקשיב, את רוצה לא לפחד כל כך שהוא עוזב, פשוט כשהוא בא, תשמחי פחות. עכשיו, השאלה נשאלת היא, זה איך אני יכולה לוותר על הטוב? איך אפשר לוותר על הטוב? ועכשיו תלמדו טריק הפוך על הפוך מה שמקובל. בדרך כלל שבאללה... זה חשוב לרגע, תן לנו להפס. כן, בסדר, אז אני מביא לך את הנוסחאות. היא בסוף תחבר ספר, ואז היא תראה שהצל את מה שאני כדאי לסדר. אנחנו נחזור לכל ספר. אחר כך נעשה השבועות. רגע, סליחה, רגע, שאלה, כי אני רואה שאתה מקליט את זה, זה מופיע איתו שוב, אחר כך, כן. לא, כי אי אפשר לכתוב הכל, אז אם נרצה קצת... מי שלא מספיק לכתוב הכל, צריך להגיע אותם, מקשיב אותם.
לא פעם זה יהיה על משהו אחר כבר. לא, זה עבוד. מה? עבוד לך. הרי אין לזה פתרון, הרי גם אם יש את זה בווידאו, בכל מקרה שאת שומעת את הווידאו זה במקום משהו אחר. זה תמיד במקום משהו אחר, כל דבר במקום משהו אחר. לא נכון, כל דבר במקום משהו אחר. אם את תרצי לעשות השלמות של כל מה שלא שמעת עד היום, זה במקום משהו אחר. טוב, בכל מקרה בוא נתקיים לסיפור. עכשיו השאלה נשאלתי זה איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא מוותר על הטוב. איך אני יכול לוותר על הטוב? אז אני אגיד לכם, קודם כל שתבינו, יש פה חשיבה הפוכה מהחשיבה המקובלת. בן אדם בא לפסיכולוג, אומר לו, רע לי, אכלו לי, שתו לי, ואז הדוקטור אומר לו, תביא דף ותרשום מה טוב לך בחיים, ותתמקד ותרשום מה רע לך בחיים, את הדף שרע לך תזרוק, את הדף שטוב לך, תקרא אותו כל בוקר, נכון? נכון או לא נכון? זה חלק מהשיטות. לא, חלק מהשיטות, זה שיטה קלאסית. אתה שונא את עצמך, אוקיי, תרשום מה טוב, מה רע, מה שרע, אל תשים מאחורי הראש, מה שטוב שימי לפני הראש, הנה, עצר אותו לזאת בלך. אוקיי, עכשיו, שזה שיטה טובה, אבל השאלה היא מה קורה אם אתה אומר כן, אבל גם כשאני זורק את זה, זה ממשיך לעשות טוב יפה. אז עכשיו עושים שיטה הפוכה. מה שעושים זה ככה, עכשיו תרדו שיטה הפוכה. נגיד שבן אדם אומר, אני שונא את עצמי. עכשיו תסתכלו, זה קשה, אבל זה אפשרי, אבל זה שיטה הפוכה. אני אומר, אני שונא את עצמי, אני אומר, לוקח שני בטים, תרשום בלוף אחד מה אתה אוהב, בלוף אחד מה אתה שונא בעצמך. עכשיו אני אומר, מה אתה חושב שאתה צריך לעשות עם הדפים? אז הוא יגיד, תראה, הדף שאני אוהב לשים מקדימה, הדף שאני שונא מאחורה, אני אומר, הפוך. הדף שאתה שונא, אתה צריך לשים מקדימה, הדף שאתה אוהב מאחורה. כל מה שאתה אוהב, זרוק לזזל, מה שאתה שונא, תתחיל להסתכל עליו, עד שתסתדר איתו. לא, עד שמסתדר. עכשיו אני רוצה להסביר משהו, אני רוצה להסביר. הרעיון הוא, אך תסתכלו בהפוך על הפוך, הרעיון הוא, זה להשתמש בשנאה כדי ליצור אהבה. בהפוך על הפוך. אם יש, אם אתה שונא את זה שאתה, את מה? שאתה יושב איתו. לא, לא, דוגמה. אוקיי, את שונאת את זה, את, לא, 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 שאתה נשמעת איתו. לא משנה, לא משנה, אני רוצה דוגמה. נגיד שמנם שונא את זה ש, מה הוא שונא? הולך לעבודה. את זה שהוא הולך לעבודה, הוא שונא ללכת לעבודה. מה הוא אוהב? חופש, את החופש, עבודה, חופש. אם אתה רוצה לאהוב את העבודה, אתה צריך להתחיל לשנות את החופש. מה זה אומר לשנות את החופש? מה זה אומר לא. תסתכלו טוב טוב. בן אדם בא לדוקטור, דוקטור אני שונא את העבודה, אוהב את החופש. מה הדוקטור אומר לו? תחפש מה טוב בעבודה. תחפש מה טוב בעבודה ומה שרע אל תסתכל. אני אומר משהו אחר, אני אומר בוא תיקח את מה שתרשום מה טוב בחופש. עכשיו תכריח את עצמך לסנוע את החופש. כאילו אם תצליח לסנוע את החופש, זה יגרום לך לנות מהעבודה. עכשיו שזה קטע של להשתגע. אבל בתמורה ללהשתגע הזה, אתה גם תקבל את ההפך שלו, שאתה לא תסבול מהעבודה. זאת אומרת, השנאה לדבר אחד יוצרת אהבה לדבר הנגדי לו. שנאה של דבר אחד יוצרת אהבה להפך שלו. זאת אומרת שאם אתה רוצה לאהוב משהו, יש שתי אפשרויות. או שאתה אוהב אותו באופן ישיר, או שאתה אוהב אותו באופן עקיף, על ידי שאתה שונא את ההפך שלו. או במילים אחרות, בעוד מניפולציה. מה זה ישיר? נגיד שאני רוצה לאהוב את השולחן, בוא נגיד שיש לי שני מצבים. נגיד טלוויזיה דולקת וכבויה. נגיד שאני רוצה לאהוב את זה שהיא כבויה, יש שתי אפשרות, או לראות מה היתרונות בזה שהיא קבועה, או לראות מה החסרונות בזה שהיא דולקת. זאת אומרת, כדי לאהוב משהו, אני יכול לא לעשות את זה באופן ישיר, על ידי שאני מוצא את היתרונות בדבר, או באופן עקיף, על ידי שאני מוצא את החסרונות בדבר ההופכי שלו. עכשיו, שזה בעצם אומר עוד טריק, בקטע של NLP, שכנוע, אם אתה רוצה לשכנע מישהו לאהוב משהו, אתה לא צריך תמיד לעשות את זה באופן ישיר, בוא תאהב את זה, אתה יכול לגרום לו פשוט לנסות לסנות את ההפך. אם תצליח לגרום לו לסנות ההפך, אז הוא מלא יאהב את מה שאתה רוצה שהוא אהב. כבר אתה כאילו עושה בהפוכה, אתה בכלל מדבר איתו על ההפך, ואז אתה כאילו גורם לו לסנות השני, אז הוא ירצה לאהוב את זה. בדיוק זה הסיפור. עכשיו השאלה נשאלת היא, אז מה השאלה נשאלת? אבל איך אני מסוגל לסנוע את מה שאני חושב שהוא טוב? אז קודם כל לפני התשובה. זאת אומרת שהשנאה בעצם יוצרת אהבה. מה זאת אומרת שנאה יוצרת אהבה? כשאתה שונא משהו, אתה בעצם גורם לעצמך לאהוב את ההפך שלו. כשאתה שונא משהו,
זה גורם למוח שלך לאהוב את ההפך שלו. שזה בעצם אומר עוד דבר, שכשאתה אוהב משהו, זה בעצם גורם לך לשנוא את ההפך שלו. זאת אומרת, אהבה, תראו, בדרך כלל מה שידוע שהאהבה יוצרת אהבה, שנאה יוצרת שנאה, אבל אני עכשיו מראה את ההפך של זה. כשאתה אוהב משהו, ככל שאתה אוהב אותו יותר, אתה בעצם שונא יותר את ההפך. ככל שאת אוהבת יותר אותו, ככה בעצם יותר שונאת את האפשרות שיהיה בלעדייך, אז יכול להיות שאתם מעלילים את החיים, בגלל שאת שונאת איזשהו יהיה בלעדייך, ויש את האופציה הזאת, אוקיי? והחוקים. ומצד שני, אז עוד פעם, תסתכלו, ככל שאתה אוהב יותר משהו, ככה אתה בעצם שונא יותר את האפשרות ההפוכה, ולהפך גם כן, ככל שאתה בעצם אוהב יותר משהו, ככה אתה שונא בעצם גם את האפשרות ההפוכה. זאת אומרת, אם אני אוהב משהו, זה גורם לי לשנוע את ההפך שלו, ואם אני שונא משהו, זה גורם לי לאהוב את ההפך שלו. זאת אומרת שבעצם אפשר לשחק, מה שזה, שזה בעצם אומר עוד דבר, שאתה אף פעם לא אוהב הכל ולא שונא הכל. אם אתה אוהב הכל, אין דבר כזה אוהב, ואם אתה שונא הכל, אין דבר כזה שונא. אתה תמיד אוהב משהו ושונא משהו, לא משנה איך נעשה את הגלגל. אם אתה אוהב מרוכזים, אתה אף פעם לא יכול לאהוב הכל ולא יכול לשנוע הכל. אם אתה אוהב משהו, בטוח שיש משהו שאתה שונא, ואם אתה שונא משהו, בטוח שיש משהו שאתה אוהב. מחויב. אין אפשרות לא בכל, אין אפשרות לשנוע הכל. אם אתה תגיע למצב שאתה שונא את כולם באותו מידה, אתה כאילו כבר מרגיש אותו דבר כלפי כולם, אתה אין לך שום תלונות, שום דבר, כי כולם גרועים באותו מידה. אם אתה אוהב את כולם באותו מידה, גם כן אין לך שום תלונות, שום זה, כולם טובים באותו מידה. זאת אומרת, אם אתה אוהב את כולם, או שונא את כולם, הגעת לאותו מצב. עכשיו, זאת אומרת שכל מי ש... כל פעם שאתה מתחיל לאהוב משהו, יותר מזה, כל פעם שבן אדם מתחיל להתאהב במשהו, הוא צריך לדעת שתוך כדי תהליך ההתאהבות בעצם נוצר תהליך של שנאה בהפך של הדבר. אם אתה מתחיל לאהוב מישהי, זה אומר שאתה שונא יותר את זה שאתה לבד. וככל ש... ככה זה אומר, זאת אומרת, אתה משלם, אם אתה יוצא לדייט, אתה אומר, וואלה, איזה טוב יהיה לי, תרשום בפתק כמה רגע לך שתחזור לבד הביתה, או גם אם תחזור ביחד, שהיא תלך. נגיד אתה יוצא לדייט, אתה יוצא לדייט, אז אתה מתכנן, אתה אומר וואלה כמה טוב אני רוצה שיהיה לי, תרשום פנקה שאתה הולך לשלם על זה אחר כך, אם היא לא תרצה, ולא רק זה, גם אם היא תרצה, אז אתה תשלם על זה אחר כך בפרידה, כי מתישהו צריך להיפרד. אם אתה אומר לא, אני לא איפרד עד המוות, ואתה תשלם את זה במוות, בתשלום אחד במזומן. למרות שאתה תשלם את זה, למרות שאתה תשלם את זה גם כל רגע מהפחד, מהפחד שהיא לא תהיה, אתה תשלם את זה. כשאתה מתחיל להתאהב בזה שיש לך, לדוגמה מה יש לך? משהו. מכונית. כשאתה מתחיל להתלהב ולהתאהב בזה שיש לך מכונית, שים לב שלאט לאט תתחיל לבוא חרדה שאין לו יבוא אם לא תהיה למכונית. ככה זה מגיע ביחד. כמה שאתה מתרגש, אבל אתה הולך לשלם עכשיו. כמה אני מתרגש? כמה שטוב, כמה שאתה רוצה את זה. אבל אם, ככה זה עובד. ויותר מזה, ואם אתה מתחיל להגיע למצב שאתה אומר, עזוב, זה כבר לא מעניין אותי, אתה בעצם מתוגמל בכיוון ההפוך, שאתה אומר, זה כבר לא משנה, אני כבר לא מפחד לאבד את זה. ומצד שני, אם שום דבר לא יעניין אותך, אז אתה כבר לא תהנה מזה שאין לך בעיות. כדי ליהנות מזה שאין לך בעיות, אתה צריך שיהיו לך בעיות. כי אם אני אגיד אוקיי, אז בוא נגיע למצב שאני לא אכפת לי משום דבר, ואז לא יהיה לי רע, אבל אז גם לא יהיה לך טוב. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, שלאהוב זה בעצם לשנוא את ההפך. דוגמה, נגיד שאתה צמחוני, אתה כאילו מרחם. על מה אתה מרחם? על הבעלי חיים. ומה ההפך של לרחם? להתאכזר. אבל אם אתה צמחוני, אתה מרחם על בעלי חיים, אז על מי אתה מתאכזר? על הרצונות שלך. לא, תסתכלו טוב, על הרצונות שלך. נכון. אני רוצה, ואני מתאכזר לרצון שלי, בגלל שאני מרחם על החיה. אבל אם אני מרחם על הרצון שלי, אז אני מתאכזר על החיה. זה תמיד משהו על חשבון משהו. אין אפשרות שכולם יהיו מרוצים. אופה, מה גם זה? לכן, מה אני מנסה להביא פה עוד מסר? שיש כאלה שאומרים, אני מרחם על אחרים, מרחם על אחרים. על מי בעצם הוא מתאכזר? על הרצון שלו לשנוא. נגיד שמישהו אומר, אני הלכתי לסדנה שבה לומדים לא לכעוס. עכשיו, אם אתה לומד לא לכעוס, אתה בעצם לומד לכעוס על הכעס. אם אתה הולך לסדנה שמלמדת אותך לא לכעוס, מה הסדנה הזאת בעצם עושה? היא גורמת לך לשנוא את הכעס ולאהוב את הסלחנות.
את הוותרנות נגיד, מה ההפך של כעס? מה ההפך של כעס? אולי נתחיל איזון בקטע ולא דווקא מה שאתה אומר. לא, זה איזון, לא אמרתי לך לא לכעוס. אפשר לכעוס במידה מסוימת שאתה מודע אליה. אבל לא דיברתי על זה, לא דיברתי על זה. או לכעוס בכיף. לא דיברתי על זה. לא משנה, לא משנה, דוגמה נגיד לכעוס בכיף, אז בעצם על מה אתה מוותר? על האופציה לכעוס לא בכיף. לא, יש כאלה שהם לא יודעים לך לכעוס. זה לא משנה, אני מנסה להעביר מסר בעיקרון, כל פעם שאתה מקבל משהו, אתה מפסיד את ההפך שלו, כשאתה מפסיד משהו, אתה בעצם מרוויח את ההפך שלו. עכשיו למשל... טוב שאני מנסה להעביר את זה. בדרך אגב, בסוף אני עוד צריך לתת תשובה, איך אתה יכול לגרום עצמך לסנוא את הדברים שנראים לך טובים, כדי לאהוב את הדברים שנראים לך רעים. זה גם שאלה שצריך לתת תשובה. אוקיי, מה את אומרת? תגיד אם אני עכשיו בענה, אני בשמחה. הבת שלי מתפתלת, וזה כל כך. אז אני בשמחה, נכון? עכשיו, ככל שאני יותר בשמחה והנאה... ככה את יותר תלחצי כשיצפר לך שיש בעיות. בצד ההוא, אוקיי, רציתי לראות... או מהפחד שלך שמה יהיה בעיות. אוקיי, אז אני... בדוגמה, תחיל מראש. זה חובה שזה יהיה ככה? בואי נחשוב בי, בואי נחשוב בי, בואי נחשוב בי, בואי נחשוב. שאני צריכה להילחץ? האם יכול להיות מצב שלא אכפת לכם אם יתגרשו, אבל את מאוד שמחה שמתחתנים? אני מאוד שמחה שאתכם, תעני למה ששאלתי. האם יכולה להיות אפשרות שלא אכפת לך שהם יתגרשו ושאת מאוד שמחה שהם מתחתנים? זה לא שלי. כן או לא, יכול להיות אפשרות כזאת? זה לא בעיניים שלי, אני יכול... תעני למה ששאלתי, האם יכול להיות שלא אכפת לך שהם... לא, אבל שלא אכפת לך. מבחינתי את אומרת שהתגרשו. אם מבחינתך שהתגרשו, אז מה את שמחה שהם מתחתנים? יפה. זאת אומרת שכמה שאת יותר לא רוצה שהם יתגרשו, כמה שאני זוכר כמה שמחת פעם קודמת, זה אומר כמה תהיית מדוכדכת, את ושמעת את הבשורה. לא, ממש לא. לא, לא, מאותו דבר, לא, אני לא אומר. זה כבר עשית קיצון אחר, יש גם אמצע. אני אגיד לך משהו. אני אמר שהייתי מדוכדכת, זה חובה שהייתי מדוכדכת. אני אענה לך, אני אענה לך. כאן זה המקום היחיד, שלא משנה מה תגיד, האמת יישאר אותו דבר. לא, אני בסדר לך לשאול את האמת. אז בוא נבדוק, ברור, בוא נבדוק. אז אני רוצה להסביר, אני רוצה להסביר, תראה. בן אדם שהוא מאוד שמח למשהו, זה לא אומר שהוא מדוכדך באופן כללי מהחיים. לא, מהסיפור הזה, עזוב. ככל שהוא יותר שמח, ככה הוא יותר עצוב מההפך. אין לזה אפשר. יכול להיות שככה יותר ניקח את זה לציפיות. ככל שעברו יותר שנים, ככה הציפייה הייתה יותר גדולה, שיהיה נישואים. מה ההפך של שמח? שמח, אתה אומר עצוב. לא, מה את אומרת? מה ההפך של שמח? לא, מה את אומרת? ההפך משמח? ההפך משמח? כן, בעיניי, בשפה שלך. ההפך משמח זה עצוב. עצוב. כואב. מה ההפך של כואב? ההפך של כואב, נעים לו, רגוע. נעים, אוקיי. אבל בוא נגיד, נלך שמח מול עצוב. אוקיי. עכשיו, בת שלך התקשרה, אני מתחתנת. כמה שמחת לך עד 10? 12. יפה. זה אומר שכל רגע שהיא לא אמרה לך, אז היית עצובה 12 מהדבר הספציפי הזה. לא שידעו לי. אז עכשיו אני... לא ידעתי שאני עצובה בגלל זה. קרה לך פעם שרבתי מישהו לאחרונה, אתה לא יודעת למה את עצבנית עליו? זה היה גם בגלל שהבת שלך לא נשואה. מה זה? ואני לא צוחק איתך, אני לא צוחק איתך, אני אומר בצינות. לפעמים בן אדם, הוא קולט שהוא עצבני על דברים, הוא לא מבין, למה אני עצבני? אוקיי, בוא נבדוק מה אתה רוצה ויכול לשמח אותך. זה וזה וזה יכול לשמח אותי, זה התשובה שאתה עצבני שם. נגיד, זה הסיפור, זה כל הסיפור. אתה רוצה לדעת למה לפעמים אתה חוטף עצבים או משהו? מה שהתחלנו לדבר פעם קודמת, למה היה רוצח מישהו בכביש? לא בגלל שהוא רצח אותו במישהו, פשוט כל כך עצבני על דברים אחרים שהוא כבר מוציא את העצבים על הבן אדם. זה השלכה. זה מקום הלא רלוונטי. אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיבי. אם אני לוקח גומיה, ועכשיו נגיד שעכשיו את רואה גומיה על הרצפה פה, ואומרים לך, את יודעת, כשמתחו את הגומיה, זרקו אותה מאיפה שהוא נמצא. כמה לדעתך הוא מתח את הגומיה? אחורה באותו גודל. ואם הוא יגיד לך, לא, מה פתאום, אני רק קצת מתחתי אותה. זאת אומרת, תקשיב, זה לא משנה מה אתה מספר. היא פה, היה הפוך. אין אפשרות. אתה, כדי ש... אם עכשיו אני לוקח גומיה ואני רוצה שבבומרנג יתחזור אלייך, אני צריך למתוח אותה לפחות את המרחב. או בערך, או משהו כזה, אבל לא יכול להיות שמתחת אותה טיפה והוא נתן תאוצה הפוך. אין אפשרות כזאת. אבל המילה דכדוך למקום הזה היא לא נכונה. לא דכדוך, שכחי דכדוך. בדיוק, זה לא מדויק. בסדר, בסדר. זה יכול להיות שלא קיבלתי. המילה דכדוך, תמחקי. עצב, בסדר? לא משנה. לא עצב גם, זה לא שם. חיסרון, רצון. דרך אגב, זה לא בהכרח רע. את כאילו מפחדת מחדרה. לא, אני לא מפחדת, אני מנסה לראות. אין לי שום כוונה, אני מנסה לראות. אוקיי, בוא נראה מה האמת כפי מה שהיא. כן. אוקיי, כשהבת שלך התקשרה, אמרה לך שהיא מתחתנת. מה חווית? חוויתי
חוויתי... איזה רגשות חווית? חוויתי שמחה, חוויתי משהו של, של סגירת מעגל. סגירת מעגל. כן. שאיזה רגש לא זה? אוקיי, איזה רגש זה נתן לך? סגירת מעגל נתן לי איזשהו סיפוק, שהיא עד הלום, כן. אוקיי, עד הלום ולא, תקעה. אוקיי, תסתכלי. אוקיי, תסתכלי, מה חווית? חווית, שמחה, סגירת מעגל וסיפוק. באיזה עוצמה חווית את הרגשות האלה? כל זה ביחד, 12, 4, 4. לא, בסדר, 4, לא, אבל ברצינות, אני מניח שחווית את זה נגיד 8, אני יודע, חווית את זה 8. זה לא שהיית מאושרת, את אומרת, טוב, עכשיו אפשר למות. לא, אני מאוד שמחה, אבל עדיין אי אפשר למות, יש עוד משימה לבצע. לא, אבל אם אתה שמח 12, אז מבחינתך עכשיו אתה אומר, טוב, סיימתי. מה? לא, לא, אתה לא סיימת, אתה שמח כרגע 12 עוד דקה, זה כבר מתחיל לדעת. לא, אז תגיד, מה ההפך של שמחה? עצב. מה ההפך של סגירת מעגל? בשפה שלך. תקוע. תקוע. מה ההפך של סיפוק? ההפך של סיפוק? חוסר סיפוק. נכון, פשוט תגידי, חוסר סיפוק. חוסר סגירת מעגל, חוסר שמחה. אולי ההפך של סיפוק זה ריקנות, בסדר? נגיד, ריק. במילה בסדר, זה לא משנה מה שאני אגיד, משנה מה בטרמינולוגיה שלך. ההפך של סיפוק, חוסר סיפוק. עכשיו, אם את היית בעוצמה 8, זה אומר שעל ההפך. בלי ההפך לא יכול להיות המילוי. וזה לא משנה מה תגידי לי או תגידי לאלוהים, כאילו, או מה אלוהים נגיד. זאת, כאילו, אין מה לעשות, ככה זה עובד. אז זאת אומרת שבאיזשהו שלב התחלתי להרגיש את החוסר סיפוק הזה. וזה הצטבר, הצטבר, הצטבר. אז יכול להיות לדוגמה שאת חווית חוסר סיפוק בעוצמה 2, אבל זה הצטבר כבר כל כך הרבה, אז כאילו במכה אחת זה יתמלא לך. אתה יודע, זה נכון, זה 10 שנים עם חברים, אז זה יגיע שם. באיזה רמה זה משפיע עלינו כאשר אנחנו בעצם לא מודעים. עד עכשיו לא ידענו שכשיש לנו את הטוב, מצד שני יש גם את הפחות. אני רק רוצה לתת לך סתם טיפ כללי. תמיד תנסי להשתדל לדבר בלשון יחיד, לא בלשון רבים. אוקיי. אז איך היא תדעי מה עובר בראש שלה. באיזה רמה הדבר הזה משפיע עליי? כי אתה אומר, את בכלל חווית שם חוסר סיפוק ו... לא, לפני, לא, לפני. כן, כן, לפני. וזה יוצא במקום אחר, את לא מבינה למה. זה לא, זה כבר נושא אחר. אני אומר שלפעמים, כשאתה רוצה משהו ואין לך, אז אתה מוציא את העצבים על משהו אחר. כי אתה פשוט אומלל, אתה לא יכול להשיג את זה. אז בוא, את עצובה, את לא שמחה. עכשיו את שמחה כשמתחתנת. קודם היית בעצם. אני אתן לך דוגמה ממנה. לא אני ממנה, נגיד. לפעמים את בבוקר את מגיעה לעבודה, נגיד. אותי? כן. מה זה לפעמים? נשאל, אוקיי. את נגיד מחנה רכב? כן. מחפשת חניה? תמיד יש אותה מחנה. אוקיי, יש משהו שיש פקקים בדרך? מדי פעם. יפה, מדי פעם עכשיו. אם הייתי את אותו יום שהבת שלה אמרה לה שהיא מתחתנת, אם הייתי באותו בבוקר, מצלם אותה בפקקים, לא, לפני שהיא אמרה לך, מצלם בפקקים, היית עצבנית. לא הייתי, אם לפני כן. לפני כן, היית חווה עצבים. אחרי שהיא אמרה לך שהיא מתחתנת, הכל קטן. יפה, למה? למה? כי החיסרון באופן כללי ירד. זאת אומרת, שלמה אני הזמנתי אתמול על הפקקים? לא בגלל הפקקים, גם בגלל הפקקים, אבל גם בגלל שבת שלך לא התחתנה. זאת אומרת, את לקחת את זה שבת שלך לא התחתנה, והוצאת את זה על הפקקים. זה מה שניסיתי להבין, אם זה יוצא על הפקקים, גם שאני לא מודעת לדבר עצמו. כן, כן. זה מה שלא. לא, שאת לא מודעת במודע, שאת מודעת בתת מודע. עכשיו תגיד, אבל אם לאותה אחת... שנייה, אני רוצה לחדד, כשאת מודעת בתת מודע, אם את לא מודעת בכלל זה לא יכול לצאת, אבל אם את מודעת בתת מודע זה לא יוצא. לא, בוודאי, אני מודעת בתת מודע. כן, אבל אני רוצה לחדד את זה יותר. בתת מודע של בן אדם יש X סבל. X כמות קונפליקטים בינו לבין המציאות. יש כמות מסוימת של כמות קונפליקטים בינו לבין המציאות. עכשיו, הדבר הזה הוא צריך להוציא את הכעס הזה על משהו. אז זה מתפזר לו כל היום על כל מיני תהליכים. לפעמים יש תהליכים שהוא מוציא יותר כעס, לפעמים תהליכים שהוא מוציא פחות כעס. עכשיו, בן אדם לפעמים לא נעים לו לכעוס על משהו. אז הוא כאילו מחפש איזה סיבה כדי שיהיה לו סיבה למה לכעוס. עכשיו, למה הוא מחפש את הסיבה? הוא בכלל כועס על משהו אחר. והוא יש לו ברשימת משימות, אני היום צריך לקלל מישהו כדי, במקום לקלל את עצמי, אני צריך לקלל מישהו אחר. אז הוא מחפש, לא, אוקיי, מי הראשון שהיום שהיה לי סיבה מספיק מוסדקת לתקוף אותו? הנה מצאתי, עכשיו כל מה שהוא רצה להתחשבן על עצמו הוא מוציא עליך. מה הסיפור? מה הסיפור? עכשיו מה יותר מזה? עכשיו אם אתה לא מבין את זה, מישהו מתחיל לקלל אותך, אתה אומר מה הוא רוצה ממני? אבל אם אתה רואה מה עובר עליו, אתה כאילו רואה את הזאבים שמשכים אותו ברגל, אז אתה אומר, טוב, אתה אמנם לא צריך שהוא, אתה לא אומר שאני חייב לרצות שהוא יקלל אותי, ולצד שאני מבין אותו, אני מבין איזה שהוא מדוכא, מישהו מתוסכל, אני אומר, טוב, זה יצא עליי. כאילו זה הסיפור.
לא לוקח את זה גם באופן אישי, כי אני מבין שזה בעיה שלא עם עצמו בכלל. הבנו את זה? מה את אומרת עליהם? אבל זה לא סוג בריחה, מה המצב הזה שאתה אומר עכשיו? מה? אני לא בורח מעצמי? רגע, מה אתה אומר? תסביר. אני לא בורח מעצמי, ברגע שאני אומר טוב, אני מבין אותו שהוא מתוסכל, אז התסכול הזה גם מביא לרציחות. לא, לא, אני לא חייב לקבל איזשהו מתוסכל. אם האש באה ורוצה לשרוף אותי, לא אכפת לי שהיא מתוסכלת, אני אשפוך מים. כן, לא, אבל אף על פי כן, אני לא לוקח את זה באופן אישי, זה לא אישי עליי, כי אני אומר, מה הוא רוצה ממני? מה הוא רוצה ממני? לא מה הוא רוצה ממך, הוא רב עם אנשים אחרים, הוא לא יכול להוציא להם את הצבים, כמו ילד בכיתה, הוא לא יכול להריב עם אלה שחזקים, אז הוא מרביץ אלה שחלשים ממנו כדי להוציא את הצבים על אלה שחזקים ממנו. אותו תהליך הדבר. בכיתה מישהו חזק איתה לאלבו, הרביץ לו, אז הוא בא ומרביץ לאח שלו הקטן, לא. כי הוא צריך את העצבים של שם להוציא על מישהו אחר, הוא שם הרגיש חלש, הוא צריך להרגיש שהוא חזק, אז הוא מקזז את זה מול אח שלו. זה הסיפור של הזוג שרב בבוקר, הוא יצא לעבודה, ירד על המזכירה שלו, המזכירה חזרה הביתה, ירדה לילדים שלה, הילדים הלכו לזה, ירדו על החברים שלהם. כן, השאלה היא, זה למה הוא רב עם אשתו בבוקר? בגלל למה זה קרה? למה זה קרה? אבל אני רק רוצה להראות לכם טריק עכשיו, תסתכלו, נגיד שבא ילד שמרביץ לאחים שלו הקטנים. למה הוא מרביץ לאחים שלו הקטנים? כי הוא מרגיש חלש בבית ספר. מה הפתרונות האפשריים? אחד, לגרום לו להרגיש יותר חזק. שתיים, לגרום לו לאהוב ולקבל את עצמו למרות שהוא חלש. זאת עוד סוג של אסטרטגיה. עוד פעם, אחד, רע לו מזה שהוא חלש בבית ספר. אז הוא הולך למרביץ לאחים שלו הקטנים, לקטנים האחרים. שתי אסטרטגיות מה עושים? אחד, לגרום לו להרגיש יותר חזק, על ידי ששולחים אותו לקורס, לג'ודו, כל הסיפורים. שתיים, על ידי שגורמים לו לקבל את זה שהוא חלש. אומרים לו, תקשיב בחיים, יש גם חזקים ממך. ותאהב את עצמך למרות שאתה חלש. זאת אומרת, שאם מרביצים לילד בכיתה, והילד בא לאבא שלו ואומר, הרביצו לי, אז אבא שלו אומר לו, מה פתאום? איך נתת לזה לקרות? אז מה בעצם האבא אמר לילד שלו? להיות חלש זה מאוד רע. אז מה קורה לילד אם פעם הבאה מרביצים? לא עשתה צבים האלה, הוא צריך רק להוציא בבית על האבא. עכשיו, זה לא אומר שהאבא צריך להגיד לילד שלו, לא אכפת לך שירקו עליך, אבל בו זמנית, ככל שאתה יותר דוחף אותו לקצה אחד, ככה יכול להיות, ככה הצבים יצאו אחר כך. למה? כי נגיד שהוא, שהוא היה ילד, אמרת לו, מי הוא שהוא ייגע בך, או דברים כאלה, ואתה בעצם הכנסת לו למוח, אוי ואבוי, מישהו ירד עליך, כי אם יורדים עליך זה גזר דין מוות. אז מה שקורה, שהוא גדל, אז בעוד 10 שנים, מישהו ירד עליו, יותר חזק ממנו, שהוא לא יכול להילחם בו, ואז הוא צריך להוציא את העצבים האלה על מישהו, ואז יכול להיות שהוא יקזז את זה גם על אבא שלו. וזה בגלל שמראש, אתה הכנסת לו לראש, שאם שאלה לעמוד על הכבוד שלך, ואז על הכבוד שלך, אז עכשיו בגלל שהוא כבר לא יכול לעמוד על הכבוד שלו, מול מישהו חזק, אז הוא מוציא את זה לחלש. יש בזה סיפורי סיפורים, נכון? כי כל תהליך אתה עכשיו יכול לראות, זה בגלל זה, זה בגלל זה, פה הרגיש חלש, פה הרגיש חזק, זה חיסרון, זה יתרון, פה מילה, פה הפך. למה לשנות, אם זה גם ככה... מה זה למה לשנות? אתה שמעת את אומר לשנות? מה זה למה לשנות? איזה שאלות מוזרות האלה. מה זה למה לשנות? אתה אומר... אם בן אדם אומר, אני רוצה לשנות, אומר, אתה רוצה לשנות? ככה משנים, מה זה למה לשנות? אל תשנה, אל תשנה. אני לא עוזר, אבל לא מזיק לו, נכון? שגם לא מזיק. אבל הוא חושב שאני עוזר, אבל למה לך? הוא החבר. זה גם, בעיה שלו. זה החיים, זה המשחק החיים. כי אם אני אגיד אין משמעות, אז אין משמעות. עכשיו... גם בלשנות, גם בזה שיתרון וחיסרון. עכשיו בוא נתקדם לדבר. עכשיו בעצם השאלה הנשאלת היא, זה איך בן אדם יכול לגרום לעצמו לשנוא את הדברים הטובים, הטובים, אני לא מדבר על הרעים. איך בן אדם יכול לגרום לעצמו לשנוא את הדברים הטובים כדי לאהוב את הדברים הרעים? בהנחה שהוא חייב לאהוב אותם, אז הדרך היחידה זה לשנוא את הטובים. איך אתה יכול לשנוא את הדברים הטובים כדי לאהוב את הרעים? עכשיו לכאורה זה לא הגיוני. לכאורה זה לא הגיוני, איך בן אדם יכול לשנוא דברים טובים? רעים, סליחה, איך בן אדם יכול לאהוב את הרע ולשנוא את הטוב? איך בן אדם יכול לגרום לעצמו לשנוא דברים טובים? תשובה, עכשיו פה נכנסים למשוכה היותר עמוקה של העניין. יש שתי רמות של אמת, אמת אובייקטיבית ואמת סובייקטיבית.
מה זה סובייקטיבי? אישי, מה אני חושב? מה זה אובייקטיבי? מה בחוץ? לא מה קשור אליי. עכשיו, ככל שבן אדם, וזה עכשיו בפני עצמו אפשר לדבר על זה עוד 300 מיליון שנה, עד שמבינים את זה פעם אחת. אם מבינים את זה פעם אחת, לא צריך לדבר על זה יותר. עכשיו זה עובד ככה. מאוד פשוט, יש סובייקטיביות ואובייקטיביות. ככל שאתה יותר סובייקטיבי באופן כללי, ככה אתה פחות מסוגל לשנוא את הדברים הטובים ולאהוב את הדברים הרעים. ככל שאתה יותר סובייקטיבי באופן כללי, ככה אתה פחות יכול לאהוב את הדברים הרעים ולשנוא את הדברים הטובים. למה? כי אז הטוב והרע הוא סובייקטיבי. מה זה טוב והרע? סובייקטיבי. עכשיו, אם בן אדם באופן סובייקטיבי אומר, אני רוצה הנאה ולא רוצה כאב, אז אם יש לו הנאה הוא נהנה, וכאב הוא סובל. למה? כי יש לו תפיסה סובייקטיבית. אבל אם באופן כללי, בחיים, ביום-יום, הוא מתרגל לחשוב בצורה אובייקטיבית, מה זה אובייקטיבי? זה לא משנה מה אני חושב, זה משנה מה האמת. לא משנה מה אני חושב, משנה מה האמת. כשהוא עושה את התרגולת הזאת, והכל כתוב בספר, אוקיי? כשהוא עושה את התרגולת הזאת באופן כללי בחיים שלו, זה מביא אותו למצב שהוא פחות מתייחס למה הוא חושב, ויותר מתייחס לדברים כפי מה שהם. ואז במילה, המוח שלו פתאום מתחיל לראות מה טוב במה שרע לו, ומה רע במה שטוב לו, ואז הוא יכול להגיע לסוג של איזון, ואין לו שום סבל, אין לו שום בעיה. מה אתה אומר? אבל הסובייקטיבי... מה הבנת לפני השאלה? לא הבנתי. כדי להגיע לרמת איזון, אני אמור לצאת מהסובייקטיבי שלי, מהאני שלי, לכיוון האובייקט, לקבל את דרך שהוא ולאזן את זה. ברגע שקיבלתי, ברגע שידעתי לנתח את המצב, כפי משהו, כפי בלי פרשנות סובייקטיבית. נכון. ואז יצאתי לעצמי סוג של איזון שאני יכול לקבל ולראות את הדברים הרעים, כמה הם טובים מאחרי הרעש. כמה הם גם טובים, נכון? וההפך, וכמה הטובים, הם גם רעים בכלל. הם גם רעים. ואז אתה מאוזן. יש בהם, אתה מסתכל. נכון. אבל אני רוצה לתת לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה פרקטית. אתה הולך ברחוב ואתה עומד בחורה, נגיד. איך היא נראית? איזה בחורה אתה מסתכל? בלונדיניה. על היפות. בלונדיניה, אמרתי. לא, לא, לא. אתה הולך ברחוב, אתה עובד בחורה. בעיניו, בעיניו. זה לא אישי. אתה אמרת יפה. שום דבר אישי. לא, כי רציתי לחתור לכיוון אחר. שחורות. לא, אתה יכול להגיד את זה. לא, לא, לא. הוא צודק, הוא אמר לך יפות. לא, כי אני רוצה לחתור למשהו אחר בכלל. אני רוצה לחתור לנושא אחר. אתה הולך ברחוב, תבוא אותה. אוקיי? אוקיי, בוא נעשה את הדוגמה עלייך. נעשה את הדוגמה עלייך. את קמה בבוקר, את לא רוצה עלייך? אז תגידי, מה, אני מתעלם ממך? אוקיי. עלייך, בסדר? עלייך. את קמה בבוקר, מסתכלת במראה. לא בבוקר, בבוקר את לא נראית ככה. אוקיי, לפני שאת פוגשת אותו, את הולכת למראה, מסתכלת. מה את אומרת לעצמך? לא, מה את חושבת לעצמך על עצמך? לפני שאת צאת בבית, הסתכלת במראה? כן. אוקיי, מה את חושבת? מה בדקת? מרוצה ממה שאני רואה. יפה, אוקיי. ואז מה הסתכלת? היית מרוצה? אני שואל. תגיד, לא הייתי מרוצה על הפנים, ישר לדוקטור. תכלס, לא משנה, בפשיטות. הבן אדם עומד, נגיד בחורה עומדת מול המראה, אומרת אני יפה. אוקיי, פה נכנס הסובייקטיבי או אובייקטיבי. יש אני יפה. סובייקטיבי. יש אני יפה. ויש אני כרגע חושבת שאני יפה. שני דברים שונים. אתה הולך ברחוב ואתה רואה בחורה. יש, היא יפה, זה נקרא סובייקטיבי. אתה כאילו לוקח דבר סובייקטיבי, אתה מגדיר אותו כאובייקטיבי. לכן אמרתי גם לה קודם, תגידי לדעתי. מה זה רוחניות? לדעתי. אוקיי? עכשיו, כי זה תרגולת, זה לא ככה, זה לדעתי, כרגע זה ככה. עכשיו, זאת לא הייתה מוחלטת, אתה מתכוון. בדיוק, בדיוק, בדיוק. לדוגמה, אתה הולך ברחוב, אתה רואה בחורה. עכשיו, אני רוצה לתת לך תרגיל איך אתה מתרגל את הסובייקטיבי האובייקטיבי ביום יום. אתה הולך ברחוב, דוגמה, עכשיו נגיד יש רעש. עכשיו היה רעש? טוב. עכשיו אני נגיד סוגר את החלון. עכשיו, איזה מחשבה יכולה לעבור לי בראש? הרעש מפריע. זה שקר. למה זה שקר? למה שקר? זה לא אמת. תגיד, הרעש כרגע מפריע לי. הרעש הזה מפריע לי כרגע. זה לא הרעש מפריע.
הרעש הזה כרגע מפריע לי ברמה מסוימת. עכשיו אני אתכה עוד פעם בדוגמה, שאתה הולך ברחוב ואתה רואה את הבחורה, אז במקום להגיד היא יפה, למה אני מביא את זה? כי זה תרגיל מאוד, מאוד בסיסי, מאוד יומיומי. במקום להגיד היא יפה, תגיד אני כרגע חושב שהיא יפה, ביחס לאחרות נגיד, או ביחס למה שאני רוצה, כרגע. זה משנה לך את כל חוויית המציאות שלך. אתה נותן לי להדין שהדברים כל הזמן בתנועה ומשתנים. ביחס למה שאתה רוצה. ביחס למה שאני רוצה. אבל זה באמת הכל כרגע. לא, אבל אני מנסה להסביר עוד פעם, בן אדם. דוגמה, את יורדת למטה, את רואה את הרכב שלך. את אומרת, זה הרכב שלי. זה נקרא סובייקטיבי, את יודעת מה? יותר מדויק. אני כרגע מרגישה שזה הרכב שלי. זה יותר מדויק. כי אם את אומרת, זה הרכב שלי, מה יקרה כשיקרו לך אותו? אם אבל יקרו לך את הרכב שלי. ואת אומרת, לא, לא. זה כרגע הרכב שאני משתמשת בו. אם לקחו, לקחו. כאילו, להפוך את הדברים מכמה זה טוב, לכמה אני חושב שזה טוב. כמה הוא גרוע, כמה אני חושבת כרגע שהוא גרוע. לפי ה... כאילו להוסיף את האני כרגע חושב של X. לא זה X, אלא אני כרגע חושב של X. מה אתם אומרת? במקום להגיד לשולחן... למי להגיד? לעצמי. עצמי, אוקיי. לא, לי אל תגידי, לי דברי רגיל. לי תגידי טוב, לא טוב, לא אני כרגע חושבת. לי תגידי, אני רוצה. רוצה, לא רוצה. לי כן, לא. אוקיי. לא להגיד לעצמי, השולחן הזה יוצא, אני... יש, אני חייב לאכול, יש, אני רעב, ואני רוצה לא להיות רעב, ולכן אני אוכל, זה שני דברים שונים. כי אם אני רעב ואני חייב לאכול, רגע רואה מי כן, לא יהיה לי אוכל. ואם אני רעב, זו עובדה, ואני כרגע לא רוצה להיות רעב, ולכן אני הולך לאכול. זה שמשנה, כי אתה אומר, כי אז אתה אומר, ואם אני רעב, אז אני יכול גם לרצות להיות רעב. יש, אני חייב להרגיש טוב, ויש, אני רוצה להרגיש טוב. שני דברים שונים. יש, אם אני חייב להרגיש טוב, רואי ובוא מה יקרה, מי לי רע. ויש, אני רוצה להרגיש טוב. זה אם אני ארגיש רע, אז יהיה רע. זה אפשר, לא קרה שום אסון. הבנו את הסיפור? אז מה זה אומר בפרקטיקה? הדרך להפוך את הטוב לרע ואת הרע לטוב, זה על ידי משחק של אובייקטיבי וסובייקטיבי. אבל תתרכזו טוב טוב, עכשיו אני אוסיף עוד משהו. המשחק של האובייקטיבי והסובייקטיבי גורם לכל הדברים לא להפוך מרע לטוב ומטוב לרע, אלא להפוך מטוב מרע לחסרי משמעות. חסרי משמעות? כן. אם אתה תהיה אובייקטיבי, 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 מה שיקרה זה לא שהטוב יהפוך לרע ורע לטוב, מה שיקרה זה שהטוב יהפוך לטוב ורע, והרע יהפוך לרע וטוב, ואז כבר אין משמעות לטוב ורע. זאת אומרת, אם אתה תהיה רק אובייקטיבי, גם אז כבר לא תהיה משמעות, גם אז כבר לא יהיה יותר טוב ורע. אם אתה תהיה אובייקטיבי ובסוף, גם לא יהיה טוב ורע. עכשיו, האובייקטיביות, כדי ליהנות מהרע, יש פה כמה דרגות. יש רע לי ממשהו, יש אני לא סובל מהרע, ויש אני נהנה מהרע. זה שלושה. יש רע לי מזה שכואב לי הגב, יש לא אכפת לי שכואב לי הגב, ויש אני נהנה שכואב לי הגב. את זוכרת, זה היה מה שדיברנו פעם. יש רע לי מזה שכואב לי הגב. מה ההפך שלו? טוב לי מזה שכואב לי הגב. מה האמצע שלו? לא אכפת לי שכואב לי הגב. עכשיו, רע לי מזה שכואב לי הגב, איך אני הופך את זה, מה הדרך להפוך? קודם כל, בוא נראה שלא אכפת לך שכואב לך הגב, אחר כך איך אתה יכול ליהנות מזה שכואב לך הגב. אז רע לי מזה שכואב לי הגב, ככל שאתה תהיה יותר אובייקטיבי באופן כללי, אתה תגיע למצב שזה לא משנה שכואב לי הגב, זה לא מחויב שלא יכאב לי הגב, זה רק אפשרי שלא יכאב לי הגב. רק כואב לי הגב, לא אכפת לי. ואם אתה תצליח להרגיש שלא אכפת לך שלא לך אגב, אז אתה פתאום גם יכול לראות רגע, וואלה, יש בזה גם דברים טובים, אני גם יכול ליהנות מזה שכואב לי אגב. אבל אז זה כבר סובייקטיבי, עוד פעם, כדי ליהנות מזה שכואב לך אגב, אתה צריך חשיבה סובייקטיבית, לא אובייקטיבית. כדי ליהנות מזה שכואב לך אגב, אתה צריך חשיבה סובייקטיבית. כדי ליהנות מהסבל, אתה צריך חשיבה סובייקטיבית.
כדי לא לסבול מהסבל, אתה צריך חשיבה אובייקטיבית. כדי ליהנות מהסבל, אתה צריך חשיבה סובייקטיבית. מה אתה רואה? עושים המרה. אתה נמצא בסובייקטיבי רע, אתה הולך לאובייקטיבי לא טוב ולא רע, ואז אתה נכנס לסובייקטיבי לכיוון ההפוך לצורך העניין. מה המצב שלך? כדי ליהנות מהסבל צריך... זה אותם שלושה דוגמאות שנתת. נכון. רגע, עוד פעם, כדי ליהנות מהסבל צריך להיות סובייקטיבי. ליהנות ממשהו צריך להיות סובייקטיבי. עכשיו, כדי ליהנות מהסבל, קודם כל צריך לא לסבול מהסבל. כדי לא לסבול מהסבל צריך להיות יותר אובייקטיבי. אם אתה יותר אובייקטיבי, אז אתה לא סובל מהסבל. וכשאתה לא סובל מהסבל, עכשיו אפשר להתחיל ליהנות מהסבל. תראי, זה תהליכים מאוד מורכבים, אבל זה הנוסחאות, יש נוסחאות, זה נוסחה, נוסחה כללית שעובדת בכל המקרים, בכל המצבים. מה זה ליהנות מהסבל? למרות שיש פה בהפוך על הפוך עוד דבר, שיש פה בהפוך על הפוך עוד דבר, שכדי לא לסבול מהסבל, אתה גם צריך ליהנות ממנו. זאת אומרת, אם באופן סובייקטיבי תצליח להזדהות עם כל היתרונות של הרע, זה הביא אותך גם למצב שאתה לא נהנה ולא סובל. כאילו, הליהנות מהכאב דו יגרום לך לא ליהנות ולא לסבול, יש התפוכים. אני לא יודע, אם אתה נהנה מהסבל, אז זה כבר עושה. אז מה אמרנו קודם? אם אתה רק נהנה, נכון, זה גם סבל וגם נהנה. כמו שאתה גם לא אף פעם סובל מהסבל, אתה רק סובל מהסבל. לא.